ברוך הבא לטל מארץ ישראל. אני רק רוצה להגיד לכם ש... זו תובנה שקרתה לי בתקופה האחרונה, אחרי ששמעתי את רב יוסי, שבוע שעבר או לפני שבועיים באנגלית. וכמעשה הוא בעברית, כך באנגלית, כמובן שההנאה שלי הייתה צרופה ומעניינת והקשבתי לכל השיחה. דרך אגב, אם אתם רואים אותי יושב באוטו הרבה זמן, תראו לכם שיש איזה מרצה טוב שמדבר. אז בגלל זה אני יושב באוטו. אבל מה שאני רוצה להגיד, נראה לי ההצלחה שלו, זה לא בגלל הקריזמה והרטוריקה והניסיון והכל. משהו אחד שהוא תמיד מתכון להצלחה. וזה, אני אומר את זה בכנות, גם אם הוא לא היה פה, אני רוצה שתדעו את זה. מסירות נפש. מה זה מסירות נפש? שבן אדם, תמיד שאתה מבקש ממנה, הוא בודק רק דבר אחד, אם הוא פנוי באותו ערב. זאת אומרת שאין לו עניין של נוחות, לא נוחות, קשה לי, אני עייף, אני צריך לטוס. רבותיי, מאז שאני, כמה שאני יודע, לא יודע מה הולך, מה קורה שם, אבל בחיים הוא לא אמר, מגיע לי כסף, מגיע לי זה. אנחנו צריכים לתת, אנחנו צריכים להיות מכירי טובה, אבל בעיקרון, אתה רואה שהאדם לא מעניין אותו כלום, והוא רק רוצה לזכות הרבים. זה ודאי, ודאי שיהיה לו סייעתא דשמיא. ולכן יש לו סייעתא דשמיא, ואני מקנא בו בדבר אחד, בכוחות שיש לו. שהשם ייתן לו עוד כוחות. שאני, מהקצת שאני עושה, אני מותש. מותש ועייף, ולכן הוא עושה לי טובה גדולה. היום היה לי חופש כזה, המשכתי את הלימודים שלי, הכל, הכל רגוע, הכל זה, והוא מאחל לו, שהשם ייתן לו אנרגיות, כוחות. אני לפעמים ביום רביעי יוצא מהאוטו לשיעור, חצי מדדה. והוא, אני רואה אותו, מכין, לא עושה, לא עושה, אני אומר, השתבח שם עולם. שהשם בעזרת השם ייתן לו עוד ועוד, וכשבן אדם עושה בשביל בני ישראל ועם ישראל, אז במשפחה ובילדים הקדוש ברוך הוא יעשה שם את העבודה, וייתן לו שקט ושלווה, כדי שיוכל להציל נשמות של עם ישראל בכל אתר ואתר, בעולם, בארץ, בכל מקום. אני יודע שהוא טס ונוסע ומגיע לו את כל הקרדיט, אני אומר לו אישית עכשיו ליד כולם, החדשים שנמצאים פה, הישנים, הוותיקים, חזק וברוך. ובעזרת השם עוד הרבה שנים שנזכה אנחנו ועוד ועוד אנשים לשמוע את הדברי תורה המתוקים והנפלאים שיוצאים לו מהפה בכל שפה שתרצו. אמן. חזק וברוך כבוד הרב. פעם שלישית שאני כאן, וברוך השם כל פעם כמעיין המתגבר, הולך ומשתפר. נראה לי שבקרוב תצטרכו לקנות את כל הבלוק. השם ישלח בעזרת השם. חשבנו לדבר היום על התקופה שאנחנו עוברים עכשיו, כולנו. אנחנו רואים שאומנם יש כל כך הרבה בעלי תשובה וכאלה שהגיעו להכרה שהתורה היא אמת, והקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. מצד שני, אנשים מגיעים למדרגות של ייאוש, כל אחד לפי המדרגה שלו, בעבודת השם, בחיים היומיומיים, בפרנסה, בזיווגים, וכמעט שאין אדם אחד שאני מכיר, ואני מכיר ברוך השם כל כך הרבה אלפים כל שנה, אם זה בפנים בפנים, אם זה בוובסייט, אם זה דרך היוטיוב, אם זה בדפים של הפייסבוק, אם זה אימיילים שמגיעים כל 20 שניות משהו מגיע, זה פשוט מסות של אלפים של אנשים, ויוצא דבר אחד משותף, הקדוש ברוך הוא מוריד על העולם הזה עכשיו מין סוג כזה של מידת הדין, שכמעט ואין אדם אחד שהוא נקי מן המצב הזה שיש עכשיו. הסיבה שצריכים להבין למה זה קורה, יש מדרגה אצל הבעלי תשובה שהם נראה לי שלא זכו להבין. הם חושבים שחגגנו 20, 30, 40, 50 שנה בשטויות, בתאוות, בעבירות, בגזל, בחילולי שבת, בגילוי העריות, בריבית, בקזינו, גויים, גויות וכו'. הרשימה עוד ארוכה. ואז יום אחד גילינו את האמת והחלטנו להשתנות, שזה דבר גדול מאוד. והם רואים בספרים שכתוב במקום שבעלי תשובה אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים, והם רואים כמה הקדוש ברוך הוא אוהב בעלי תשובה, ואז הם מתחילים לשאול את עצמם שאלות, רגע, אני חזרתי בתשובה, שנה, שנתיים, חמש, שבע, עשר, אז מה קרה? מה השתפר בחיי? או שנשאר אותו דבר כמו שהיה על הפנים או לא על הפנים, או שנהיה יותר גרוע. אז אם ככה,
מה הרווחתי מכל זה? זו הטעות העיקרית היום שאני רואה אצל כמעט כל הבעלי תשובה, אפילו באנגלית, בפרסית, בעברית, בכל השפות. דבר שצריכים להבין אותו, סתם ההיגיון מחייב, אבל זה כבר על סמך מה שכתוב בספרים, מי שחושב שביום שהוא נהיה עבד השם, אפילו באופן חלקי, זאת אומרת, הוא התחיל לשפר חלק מהמעשים שלו, עובד על המידות, קם מוקדם בבוקר לתפילה, הפסיק לגנוב, הפסיק לדבר לשון הרע, הפסיק לקלל, הפסיק לעשות כל מיני דברים שהיה עושה חילול השם, לפני שבכלל הבין מה זה חילול השם, אז הוא חושב שמהיום והלאה פתאום הקדוש ברוך הוא יעשה אוקוס פוקוס, ומהיום החיים שלו היו החיים של מלאך, הכל על מי מנוחות, אז הוא חי בדמיונות. להפך, מי שרואה שהחיים שלו השתפרו אחרי שהוא חזר בתשובה, הוא זה שצריך לדאוג. מי שרואה שביום שהוא חזר בתשובה, פתאום הפרנסה גדלה פי כך וכך, ופתאום הכל הולך לו, ופתאום כבר אין בעיות בריאותיות, והכל זורם חלק, זה אחד שצריך לדאוג מאוד, חס ושלום, שמה משלמים לו בעולמו. הגמרא מביאה כמה מעשים, שרבי עקיבא, אחד מהם, זה רבי עקיבא הלך לרבי אליעזר הגדול, הוא חולה במיטתו, אחד מענקי, לא העולם, ההיסטוריה, לא היו כמה כאלה היו ברמתו, שרבי עקיבא הסתכל עליו מלמטה כלפי מעלה, אז תארו לכם איזה אדם הוא היה, והיו כולם דואגים שהוא חולה, ורבי עקיבא היה משחק, זו גמרא מפורשת, מפורסמת, אמר לו, חשבתי שקיבלת את עולמך בחייך, שומעים? אם תיקח את כל הרבנים של הדור הזה בעולם, כולם ביחד לא ישבו לאותו רב, הוא חולה במיטתו, ורבי עקיבא אומר לו, חשבתי חס וחלילה, הקדוש ברוך הוא משלם לך בעולם הזה, הכל אצלך יותר מדי חלק. רבי טרפון היה מיליארדר במונחים של אז. מה, הוא אמר, איך ייתכן? מה, יהיה לי גם עולה, הכל אצלי ילך חלק? מה עשה? הכביא את עצמו, לא היה אומר למשרתים שהוא הבא לבית. איזה שומר היה מרביץ לו, הרים אותו בתוך שק, חשב שהוא בא לגנוב מהפרדס. הוא לא אומר לו, רגע, אני הבוס שלך. רבי אלעזר בן חרסום השאיר לבן שלו 10,000 עיירות מלאות בביזנסים. תחשבו לכם, יש איזו משפחה יהודית, יש להם שני מולס הכי גדולים בעולם. פעם עשיתי חשבון מהיר, לפי מה שהבנתי, יש להם 1,500 חנויות שמשלמים להם רנט. אבל חנויות גדולות, לא קטנות, ענקיות, של החברות הכי מפורסמות בעולם. זה מלבד כל העסקים שהשם יברך אותם עוד ועוד. אז מה הנקודה? הם נחשבים כבר היום בקנה מידה עולמי לאחד המשפחות העשירות, והם צעצוע ליד 1,000 עיירות ביבשה וכנגדם 1,000 בים, אוניות, אוניות מלאות מסע. טוב, זה לא אוניות של צים היום, שזה רבע שעה הליכה מצד לצד, כן? אבל עדיין אוניות גדולות מלאות בסחורות, ומה עשה זה? לקח שק של קמח, שק של קמח וקצת שתייה, והיה הולך ללמוד תורה, ותפסו אותו, היה לו קצת כסף לקח איתו, תפסו אותו, בוא, מנקים פה איזה כביש. מה עשה? את הקצת כסף שהיה לו נתן להם, העיקר שיוכל ללכת ללמוד תורה. למה? למה הם ויתרו על העושר, על החיי לוקסוס, על הנוחיות? למה? הם הבינו בצורה מוחשית, אנחנו מבינים את זה בדיבורים, הם הבינו את זה בצורה מוחשית, כמה לא כדאי שילך לך בעולם הזה, כמה לא כדאי. אנחנו נלבן כמה נקודות שצריכים להבין. ברמב״ם בהלכות תשובה, וכמובן זה מבוסס על הגמרא, בעיקר מסכת סנהדרין, שם כתוב את כל התנאים לבעל תשובה, כדי שהתשובה שלו תהיה מושלמת. מי שמכם פעם קרא את זה, אם לא קראתם, יש לי פה דיסק מספר 1, יש שם כמה הרצאות שמדברות על הלכות תשובה, יסביר לך את כל התמונה מצד לצד. אבל הרמב״ם כותב דבר מאוד מעניין, שזה כמו כאמרתי, זה מבוסס על הגמרא. יש עבירות שאדם ברגע שהוא מתחיל לחזור בתשובה, הוא מספיק שהוא הפסיק עם החטא, מתחרט, שומעים? מתחרט על החטא, מתבייש על החטא, הפסיק עם החטא, מקבל על עצמו לא לשוב אל העבירה, בא יום כיפור, נמחל לו. אמרנו, לא הניח תפילין עד היום, התחיל להניח, מתבייש, מבקש סליחה, יש גם וידוי כל יום שעושים 3 פעמים. ברגע שאדם עשה כזה דבר, נמחל לו. לא צריך עכשיו לעבור 7 מדורי גיהנום בעולם הזה כדי שימחל לו. יש עבירות שאם אדם עשה אותם,
אפילו עבר את כל השלבים האלה שמניתי, לא נמחל לו עדיין. העבירות האלה עומדות תלויות עדיין. כבר עברו 10 ימי כיפור, עדיין לא בטוח שנמחל לו. מה יגרום שימחל לו? על כל אחד מהעבירות האלה, כגון חילול שבת, שזה איסור שיש בו קראת, יש 36 לאווים בתורה שנאמר עליהם שזה איסור קראת, ונחרטה הנפש ההיא. שחס ושלום קורטין את הנשמה הזאת מעם ישראל. יש 3 סוגי קראת. יש קראת בעולם הזה שאדם נפטר צעיר לא עלינו. אבל זה הקראת הכי קל מכל 3. ויש קראת שאדם חס ושלום נקרת ועובד מחיי העולם הבא, מחיי הנצח. ויש קראת שהוא שניהם ביחד. זאת אומרת, יש אדם רשע שמאריך ימים. טוב, עבר את גיל 90, עדיין חלל שבת, עדיין אוכל שקצים. וכוחו במותניו, אדרבה, הוא מתפקד, צלול וכו'. יש כאלה, כמה כאלו היום. אז אלה לא נחרטו בעולם הזה. להפך, השם נתן להם להאריך ימים על איזה כמה זכויות. כנראה שהיה להם, שלמים לו בעולם הזה, אז עוד לא גמרו לשלם לו. מאריכים, מושכים לו, מושכים לו, כדי שיגמר התשלום. ויש כאלה, לוקחים אותם גיל צעיר. היה צריך לחיות עד גיל 80, גיל 40 הלך, גיל 50 הלך. ויש כאלה, כמו שאמרתי, גם נפטרים צעירים לא עלינו, וגם נקרטים לחיי העולם הבא. קראת כפול, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. אלה שעשו איסורי קראת בשוגג אפילו, הוא לא באמת ידע מה זה חלל שבת, הוא לא באמת יודע מה זה נגיד לאכול חלב, או להיכנס שם איפה שקודש הקודשים, או כל מיני עבירות שכתוב עליהם בתורה קראת, 36 איסורים כאלה. יום אחד הוא חוזר בתשובה, כל אחד מהם כפול כך וכך פעמים שאדם עשה אותם, באלם אחד, לא באלם אחד, יש גמרא במסכת שבת, מדברת על זה, עמוד עין ג' שם. אז הגמרא מונה איך משלמים לאדם על המעשים שלו בענייני של שבת, אבל אני לא מדבר כרגע רק על שבת, אני מדבר על כל האיסורים. אם האדם לא קיבל ייסורים, ביוד, ייסורים, כלומר סבל, לא נמחל לו על כל העבירות האלה של כל השנים. לא נמחל לו. כיפה, ציצית, 3 תפילות, מה שלא עושה, יש לו עדיין תיקייה עומדת פתוחה, ואין פה מה לחיות בדמיונות ובאשליות. אדם צריך לדעת את זה. אם אני לא מקבל ייסורים, משהו פה לא בסדר. התשובה שלי לא מתקבלת. לכן, אם אדם רואה שבאים עליו איסורים, לא רק שאסור לו להתייאש ולהיות עצוב ולוותר, להפך, הוא צריך להתחזק בכוחות הפנימיים שלו ולהגיד, השתבח שמו, רק מה? איך יבואו האיסורים, זה בידינו, זה הרבה לא יודעים. איסורים אתה חייב לקבל, על כל עבירה ועבירה יש כך וכך קילו איסורים. חייבים לקבל אותם. רק מה, אפשר להמיר אותם בכל מיני דרכים. למשל, אדם שהיה רגיל לישון עד 10 בבוקר, ועכשיו הוא מקבל על עצמו לבוא לנץ, למשל. כבר 6 בבוקר בבית הכנסת, לפעמים 5, כן? הוא סובל מזה מאוד, אין פה חוכמות. הטבע שלו זה עדיין אותו טבע, הצלות נשארה בו. שעון מצלצל, 20 פעם הוא לוחץ, וזה, והוא קם וככה, והוא כבר בתפילה חצי יושן. הוא מרגיש את האיסורים של זה. אלה איסורים שמורידים לו מהאיסורים הנוראים שהוא צריך לקבל. כגון מחלות, הפסדי ממון, בעיות בשידוכים, כל מיני כאלו דברים. זאת אומרת, אפשר להמיר את האיסורים הגשמיים שצריכים לבוא על האדם, באיסורים של מצוות, בעמל התורה למשל. אין לך דוגמה יותר טובה מזאת. אדם כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. עול דרך ארץ זה איסורים נוראים, להביא פרנסה, לעבוד קשה, להיות כל היום במונית, להיות כל היום במסעית, להיות כל היום במובינג, מקררים על הגב, כל אחד והלחצים שלו, להיות איזה פקיד שהבוס שלך מתעלל בך, חסר בעיות בעבודה, כמעט אין אדם אחד בעולם שמרוצה ממקור הפרנסה שלו. בודדים יש, בודדים. יש כאלה אומרים, למה? יש כאלה זמרים, יש כאלה שחקנים, מרוויחים מיליונים. מה הוא היה עושה לפני? היה בארלם, בשכונה, משחק כדורסל, מישהו ראה אותו, הכניס אותו לליגה, עכשיו הוא נהיה מיליונר, על דבר שהוא במילא היה עושה. אז הנה, יש אנשים שהם שמחים בעבודתם. גם עושים מה שהם אוהבים, וגם מרוויחים מיליונים. גם זו טעות. למה? כשהוא היה בשכונה, הוא מחליט מתי לשחק, איך לשחק, כמה לנוח, הכל בידיו.
ברגע שהוא נהיה מקצוען, מתעללים ביום ולילה, זה לא פשוט. נכון, הוא מקבל הרבה כסף, אבל יש אימונים, ויש בדיקות, ויש ככה, ויש זה, ועוד פעם אימון, ואסור זה, ואסור מסיבות, צריך לישון מוקדם. יש בזה הרבה עניינים, ויש בעיות שלפעמים לא הולך, והקהל מקלל אותו, ויש עליו לחצים, וחודש כבר לא הולך, לא ישן בלילות. למה הם מתאבדים הרבה מהם? לא עומדים בלחץ של החיים. זאת אומרת, איך שלא יהיה, כמעט ואין אדם אחד בעולם שהקדוש ברוך הוא מנקה אותו מייסורים. רואים את זה. אז הנקודה היא כזאת, במקום לבוא ולהתייאש, והמורל ירוד, והאדם אין לו חשק לכלום, הפוך, צריך להגיד, טוב מאוד, מתקיימים בי דברי הגמרא, דברי התורה, מה זה? הקדוש ברוך הוא מנקה אותי מכל העניינים. עכשיו, אם הכל היה הולך חלק, אז מתי ישלמו לך? כל עבד, אז הכל, שום דבר, אין תשלום. אז מה תעשה? תגיע לשם, אני אגיד לך נכון, חזרת לתשובה, עשית הרבה דברים יפים, אבל יש לך הרבה תיקיות פתוחות עדיין. מה תעשה? תחזור עוד פעם בגלגול, תתחיל עוד פעם 70 שנה של איסורים. לכן אדם צריך להבין את הדבר הזה. ברגע שהוא מבין את זה, כבר הכל נהפך לו להרבה יותר קל. למה? הוא מקבל לפחות בהבנה. הבעיה, עיקר הבעיה של האנשים היא, שבן אדם אומר, מה, כל האיסורים האלה, הוא חושב שזה בעל סרק. אין כזה דבר, אין גירוד אחד בראש, שאדם מגרד וזה לא מוריד לו איזה אבון קטן. איסורים, הגמרא שואלת, עד איפה מגיע איסורים? אפילו מפשפש בכיסו להוציא איזה מטבע ויצא מטבע אחר. מה יש בזה? בסדר, אז במקום קווטר יצא עדיין, אז עכשיו הולך לכיס השני, הוציא קווטר. מה יצא? 20 שניות הוא הפסיד? מה? גם זה מוריד איזה אבון. רק מה הבעיה, תודה. רק מה הבעיה, יש כל כך הרבה אבונות, ויש אבונות שהמשקל שלהם כל כך כבד, שאין ברירה, חייבים להתנקות מהם. אמרתי לכם, אין דרך, אפילו אדם עשה תשובה מושלמת, אין דרך שהתשובה תהיה ללא איסורים. למה? כולנו עשינו איסורי קראת. אין אחד שלא עשה איסורי. מספיק השבתות, זה כבר אין סוף איסורי קראת. חייבים לקבל על זה. לכן אם אתה רואה אדם כמוך, חבר שחזר בתשובה והולך לו ולך לא הולך, אתה בר מזל, לא הוא. אתה בר מזל. וזה האדם, זה מה שאדם צריך להבין. חוץ מזה יש כאן סגולה טובה מאוד להתמודד עם האיסורים. מה הראיה? אני אתן לכם דוגמה ומזה תבינו. נגיד שאדם יש לו איזה שנתיים שלוש קשות בחייו. לא הולך לו. לא שידוכים, לא זיווגים, לא פרנסה, גם לא בריא, דיכאונות, ייאוש, מה לא? משפחה, הורים שלו, לחצים, אין לו מקום לגור, כן, זרקו אותו. הוא עובר משבר. פתאום תפנית חדה, קראו לו איזו בחורה, בדיוק כמו שהוא חלם. צדיקה, יפהפייה, בעלת תשובה אמיתית. החלום שלו הולך להתגשם. וכבר הוא יצא איתה כמה פגישות והכל, ונהיה ביניהם קשר רוחני חזק, קשר גשמי חזק, זאת אומרת, רואים שאין זיווג מן השמיים, הבן אדם כבר מאוהב. מאותו רגע, שעכשיו הוא יבין שהוא מצא את אשתו, ובעוד חודש הם יתרסו, ובעוד נגיד 4 חודשים הוא כבר יתחתן, וסוף סוף האושר שלו יגיע, מעכשיו כבר הוא לא מרגיש יותר שום איסורים. לא כואב לו אגב יותר, ואין לו בעיות יותר עם הבוס בעבודה, הוא כל היום הולך ככה כמו מסומם, מרוב עושר, שוגה באהבתו, כמו שהרמב״ם כותב. שואלים אותו, מה? רואים אור על פניך, מה קרה? אותם חובות, אותו מנוע גמור באוטו, אותה הבטלה, הכל אותו דבר. רק מה? נהיה לו סיבה לחיות. פתאום נהיה לו משהו שעבורו כדאי לחיות. אז עכשיו, אם בדוגמה כזאת, כבר אדם יכול פתאום להתגבר בשנייה על כל האיסורים, וזה כבר לא מזיז לו יותר, לא מזיז לו, דברים שהיה בוכה עליהם יום ולילה, כבר לא מזיז לו בכלל, הוא כבר שכח אפילו בתפילה להזכיר את זה. מה קרה? היית מתפלל 20 דקות, עכשיו אתה מתפלל 5 דקות, מה קרה? לא, אין לי כבר בעיות. מה זה אין לך בעיות? החוב לא ירד, הוא רק גודל, אין לי כבר בעיות, זה לא בעיות אלה. פתאום הכל מקבל תפנית. כל אדם והמצב שלו. יש אדם בוכה, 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 בוכה על הפרנסה, פתאום חס וחלילה, הרופא אומר לו, תשמע, יש חשש לאיזה גידול, משהו לא בסדר בבדיקה, אני רוצה לשלוח אותך לספשליסט. מה קורה לבן אדם הזה?
פתאום כבר לא אכפת לו הפרנסה והקליינט שעזב אותו, שום דבר לא מעניין אותו. פתאום החיים שלו עכשיו נהיו חיים אחרים. מה הוא רוצה? רק עכשיו שהבדיקה הזאת עוד שבועיים תעבור בשלום. רק זה מעניין אותו. שום דבר אחר לא מזיז לו יותר. הוא לא אכפת לו שהוא מפסיד כל יום כך וכך כסף, ושהחנות שהיה צריך לפתוח לא טיפת, שום דבר לא מזיז לו. פתאום החיים קיבלו משמעות אחרת. מה רואים מכל זה? שבעצם האדם קובע בידע ובמחשבה שלו, הוא קובע אם יהיה לו איסורים נפשיים או לא. איסורים פיזיים זה לא בידינו, האדם כואב לו אגב, הוא לא בידו, הוא אדם עם מום, אדם חולני, אדם חלשלוש, כל אחד והזה שלו, אין לו מה לעשות, זה הטבע של העולם, הוא ככה. אבל האיסורים הנפשיים זה החלק הכואב. החלק הכואב זה הכאב הנפשי, לא הכאב הפיזי. כאב פיזי, אדם מתרגל כבר לחיות איתו. הכאב הנפשי הורג אותו, והכאב הנפשי ניתן לריפוי ברגע. כמה דברים צריכים לעשות? מה הם? קודם כל, לעבוד חזק מאוד על האמונה. יש שני סוגי בעלי תשובה. יש כאלה לומדים אמונה מהספרים, גמרות, מהפרשה, רמב"ן וכולי. ויש כאלה לומדים אמונה מכורח הנסיבות, מהחיים. מה זאת אומרת? כבר כל כך הרבה פעמים הוא ראה, עוד פעם מוכיחים לו, ועוד פעם משמיים, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אל תפתחו בנדיבים, ועוד פעם ועוד פעם ועוד, כל כך הרבה פעמים שבסוף הוא אומר, תשמע, למרות שאני כשעורף, אגוז קשה, כבר לא נשאר טעם להתווכח. רואים שהשם מראה לו, עשה השקעה פה, גנבו אותו. עשה שם, גנבו. נשא פה, פיזר את הכסף. איך אחד אמר לי בבורסה? אומר לי, תראה, עד לפני כך וכך, כל מה שנגעתי רק מרוויח. אין שום טעויות, הכל רק עולה, עולה, עולה. פתאום הכל יורד. לא אחד כן, אחד לא. מילא, על שבע עולים, שלושה יורדים, פתאום התהפך. עכשיו שבעה יורדים, שלושה עולים, זה נראה כדרך הטבע. הכל עולה, פתאום תפנית חדה, חודשים, רק הכל יורד. כלום לא עולה. מה השם מראה לו? אומר לו, אתה מבין, עכשיו אני מחכה ממך למשהו. מה אתה עכשיו? שעננות, טבע, דרך הטבע, אין טבע. יש לצעוק להשם. תדעו לכם, מי שמרגיש באמת קרבה אמיתית לקדוש ברוך הוא, לא בלוף, אמיתית. בלי הצגות חיצוניות, תחפושות וכל הדברים ופרצופים וזה. קרבה אמיתית. זה לא משנה איפה אתה נמצא. אתה בבית, אתה בבית הכנסת, אתה באוטו. קרבה אמיתית להשם. אז אין עושר יותר גדול מזה. זה כמו שנתתי לכם דוגמה על אדם שעכשיו מאוהב, זה אפילו לא גרגיר לעומת העושר הפנימי שממלא את הלב של האדם. בעולם הזה, אם תשאל אדם, מה באמת מביא אושר? אז כסף לא מביא אושר. כסף מביא איזה שמחה זמנית, שאדם עשה, איך אומרים, כמות גדולה של כסף, מביא לו שמחה של כמה ימים. זה לא ממש שמחה של אושר, היא לא נובעת, זה לא שמחה מהלב, זה יותר הרגשת רווחה, שעכשיו הנוחיות תהיה יותר טובה. זאת אומרת, אין יותר לחצים. זה לא ממש אושר. שאלו את ביל גייטס בארץ. ביל גייטס, המראיינת, שאלה אותו בארץ, בישראל. אתה האדם הנכון לשאול אותו אם כסף מביא אושר, מי ראה את הרעיון הזה? ראיתם איך הוא ענה? כמעט הרג אותה. הוא כעס על השאלה. אבסולוט לינת אומר. שום פנים ואופן זה לא מביא אושר. זה רק מביא נוחיות. זהו. נוחיות. ונוחיות זה נגד התורה. ביקש יעקב לישב בשלווה, מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף. כשבחור אומר לו, לא מספיק מה שאני עומד לשלם לך לנצח נצחים, אתה רוצה עוד 20 שנה של קייטנה? מה זה פה? באת לפה להינפש, לצאת לחופשה, אני יודע מה עובר עליכם. אני חושב שאני יודע. אני כמעט בטוח שאני יודע. אתם גרים פה בברוקלין כולכם, ואתם רואים מסביבכם יום ולילה את עשירי תבל, פה בפלטבוש, בין בזה סורים, בין בזה אשכנזים, בין בזה כל מיני אחרים. אנשים ששווים מיליונים ומיליארדים, ואתם עושים חשבון, אנחנו כשעול, פרנסה כל כך בקושי, הכל הולך אצלנו קשה, מתמודדים יום יום עם העול הזה על הזה, ואלה תראה אותם, כל חופשה 100,000 דולר, מטוס פרטי, בר מצווה $1,000,000, חתונה 2,000,000 דולר, קידוש בשבת 500,000 דולר. זה דרכו של השטן, להרוס את הבן אדם, לגרום לו לקנה. אבל מה שייך לקנה, אני לא מבין. כל אדם והניסיון שלו, הרבה שוכחים שהניסיון של העשיר הרבה יותר קשה מהניסיון של העני.
הרבה יותר קשה. למה? אני עכשיו דוגמה עשה $1,000 בשבוע, בקושי משלם את ההוצאות שלו. כמה הוא צריך לתת מעשר? $100, גמר את החוב שלו. זה עכשיו עשה לא, 100, לא $1,000 בשבוע, $1,000,000 בשבוע. הוא צריך לתת מינימום $100,000 מינימום לתת בשבוע, הוא לא עומד בזה. הוא נותן 500, 1,000, 200, 300, 700, כמה זה מניע בסוף? זה היה כולם עושים לו כבוד גדול, בנה ארון קודש. מה, מה? עוד לפני שרק דפקו מסמר בארון קודש, הוא כבר הרוויח 1,000 ארונות קודש, מבחינת ההכנסות. זורם לו מכל הכיוונים, הוא אפילו לא זוכר איזה חשבונות. אני, יש לי איזה בעל תשובה אחד, הוא היה סוכן ביטוח רציני בארץ. ברוב שהוא היה מצליח, היה לו הרבה מכוניות. פתאום נפל עליו ככה פשיטת רגל מסיבית, בתוך כמה חודשים הוא איבד שליטה על הביזנס, פשט רגל. מרוב שהוא היה עשיר ורגיל לחיי הוללות, אז לקחו לו את הכל, באו אנושים, לקחו לו את המכוניות, לקחו לו את המשרד, הרהיטים, השאירו אותו בלי כלום. אז הוא נאלץ לברוח לאמריקה, ופה הכיר אותי וחזר בתשובה, הביא ילדים, נסתה בישיבות, ובסוף זה אחר גם לעלות לעיר הקודש. עכשיו הוא לומד כל היום. זה הסיפור שלו. אז יום אחד הוא מספר לי, אומר לי, אתה יודע איך הייתי מצליח בעסקים? אני אספר לך סיפור, מזה תבין. אומר לי, אחרי שנה שפשטתי את הרגל בארץ, לקחו לי הכל, שרתי בלי כלום. לא חשבונות בנק, לא זה, כלום. לא, נשאר לי כלום. מתקשר אליי אחמד, מי זה אחמד? אחמד היה המכונאי שלי. אומר לי, תגיד, שנה עברה, תגיד, מה אתה משוגע? מה אני נראה לך, גראז', חנייה? אומר לו, מה זאת אומרת? אומר, למה אתה לא בא לקחת את האודי שלך עומדת פה כבר שנה? סוף סוף הסקתי את הטלפון שלך. הוא שכח מכל המכוניות שלו שהייתה לו אאודי חדשה, איזה $30,000. אומר לו, מה? אומר, האוטו שלך עומד פה. אומר, רצתי לשם כמו טין, לקחתי את האאודי תוך שעתיים, מכרתי אותה לפני שמישהו ידע על זה. תאר לך שבראש היה, הוא אפילו שכח שהאוטו הזה היה במוסך בזמן שהכל התמוטט עליו. הבנתם את הנקודה? מי שידע, למשל, תראו, אני אתן לכם דוגמה, היה הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה. אשתו אומרים, לא יודע, יש כל מיני גרסאות, 11 הפלות היה לה, 12, 13, כל הריון שלה מסקרג'. ומה הוא? אריה, כמעיין המתגבר. אריה, בישיבה, במוסר, שום דבר, אתה לא הרגשת עליו בכלל. עוד אחד, בסוף זכה להביא ילד אחד. זה כל מה שיש לו, בן אחד. אבל תאר לך, אנשים קורא להם דבר כזה פעם, פעמיים, הם מתמוטטים לגמרי, שאין להם ילדים, מתמוטטים. שום דבר לא השפיע עליו בדברים, וחוץ מזה איסורים, משותק, צרות. ומה היה? לא השיח את דעתו שנייה אחת מעבודת השם. שנייה אחת. בואו נקרא לכם כמה מהדברים שהוא אמר בגדלותו. אומר ככה, הגמרא בירושלמי חגיגה ב', כתוב, תשב אנוש עד דקה, עד דכדוכה של נפש. שומעים? אומר ככה, ודאי אין לאדם להתייאש כלל, אף אם בעבר הרבה לקלקל את מעשיו. הביא בשם האדמור מסתמר, רבי יואל מסתמר, שאומר ככה, מי שמתייאש מחמת העבירות שיש בידו, אומר, אני מקרה אבוד, איך אני אתקן את כל מה שעשיתי? נחשב שהוא אומר דברים לבטלה, כל התפילות שלו, כל מה שהוא אומר, הכל שקרים, כי בתוך המהות שלו, בנפש שלו, הוא כבר התייאש, ויתר, אין לו ביטחון שהשם יגאל אותו, ימחל לו וכו'. אז מה קורה? מה אתה אומר? אל רחום וחנון, ערך אפיים. זה הכל שקרים. כל עצך שקר. אתה בא אומר לרב שלך, או לאשתך, או לא יודע למי, אני כבר זה, תראה, אני מקרה אבוד, אני, מה כבר? אני 10 שנים בתשובה, אני לא, נמאס לי כבר, כל החיים שלי אני בדיכאון, בלחצים, לא יוצא מזה שום דבר.
אז מה יוצא? שבעצם 10 שנים אתה עומד ומשקר כל יום מהבוקר עד הערב בפני השם. תחשוב מה זה, אתה עומד בפני השם ומשקר. עומד ביג נידות שני וחמישי, אל רחום וחנון, איזה רחום, שתי סתירות הוא מכניס לך עכשיו. מה, איזה רחום? מה רחום? שמת עליי איקס כבר מזמן. פעס שמת עליי. 5 שנים אתה מסתובב שבור בלב, אין לך גרם של אמונה בי. בסוף אתה אומר אל רחום וחנון, מה זה השקרים האלה? דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניי. אלא מה? מה שאתה מדבר זה אמת. לא חוכמה, אולי כן, אולי לא. פעם היה אחד פה, הייתי נותן שיעורים בימי רביעי עד אור הבוקר. מתחילים 9:15 עד 5:00 ב-E14. E14 ו-Avenue J, בין J ל-K. שם הייתי מדבר כל יום רביעי. יום אחד, בזמן שיעור, אני רואה אחד מלא קעקועים, צלקות. בא אליי ככה, אחרי השיעור. אומר לי, תשמע, אני הייתי שם ציצית, אבל אני אקרה אבוד אני. אמרתי לו, למה אתה אקרה אבוד? הוא אומר לי, מה, אתה לא מכיר אותי? אני כל שבוע היו עושים עליי בארץ כתבה בעיתון העולם הזה. יודעים מה זה עיתון העולם הזה? זיכרונו לברכה. זה עיתון של כל העבריינים הכי כבדים שהיו בתולדות המדינה, כל אחד נותנים לו מדור שם, בעיתון. ואני כל שבוע שם. מה מנהלת שוק הסמים, שדדתי אוניות בלב ים, היינו כנופיה, ירדנו על אוניות בלב ים, האינטרפול אחריי, אומר לי, שמו אותי בבית סוהר באיטליה, מספר לי כל מיני סיפורים, חוזים על אנשים, איך אני אשים ציצית, אומר לי. אמרתי לו, מחלל שבת יותר גרוע ממך, בלי כל זה. רק על החילול שבת לבד, זה כבר יותר גרוע על כל מה שאמרת לי עכשיו. אומר לי, מה אתה משווה את מה שאני אמרת לך לזה? אמרתי לו, כן, ככה זה. אתה, אם היית מבין מה זה, אז מה, אז כולם, אז כל הבעלי תשובה היום חללי שבת, אז הם כבר יותר גרועים ממך, או כמוך, אז מה כבר ההבדל? חזר בתשובה. התחיל להיות בבית הכנסת 4-5 בבוקר, עבר משברים, לא סתם, אבל חזר בתשובה. שמעו טוב. מי שעובר עבירה צריך להצטער שימרה את פי יוצרו. נכון, אי אפשר לברוח מזה. צריך אדם להרגיש צער שהשם אמר אסור והוא אמר מותר. וזה דרכם של הצדיקים ולא דרכם של הרשעים שעושים עבירה. יש להם סיפוק שהגיעו למה שהם חלמו. לא חשוב איך הגיעו, בגנבות, בשקרים, בריביות, לא יודע מה, כן. ברכת, שאדם אומר, השיבנו השם לתורתך, צריך מאוד לכוון, לזעזע את הלב שלו, לכוון, תשיב אותנו שנזכה להבין את פנימיות התורה, ואז ברגע שאדם ייכנס לפנימיות של התורה, לא משנה, אפילו עם אחד שעובד, אפילו בעל הבית שעובד, אבל אם הוא יתחיל לטעום מהפנימיות של התורה, במילא כל האיסורים שבאים עליו לא יזיזו לו. כל הסיבה שאדם מרגיש כל איסורים כהר, זה אך ורק בגלל שהוא רקני מבחינה רוחנית. תזכרו מה אני אומר. זה לא אני, זה חז"ל מפורשים. אתן לכם דוגמה. יש איזה אדם, ראובן אמר לשמעון, שמעון, אני צריך ממך טובה. מה הטובה? אתה רואה את השק הזה? כבד, נכון? תעלה על ההר, תן אותו שם, יש אחד יוסף, תן לו את השק הזה. 40 מעלות בחוץ, חום אימים, במדבר. הוא אומר לו, כך תעשה לי טובה, תעלה את השק, תן אותו ליוסף. תעשה לי טובה, חסד. הוא לא נעים לו. אמר לו, בסדר. לקח את השק, שם על הגב, כמעט נשבר לו הגב. התחיל ללכת, 10 דקות הוא מטפס על ההר בחום, מרגיש שהוא עומד להתעלף. בינתיים זה ששלח אותו ראובן משקיף עליו כל הדרך. כל צעד שהוא עושה הוא יותר מיואש. מתייאש, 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 בסוף הוא הוריד את השק, התחיל לבעוט באבנים, זורק אבנים, משתולל, פשטום תלוונת.
איך שומרים את הטלפון, מה את מפריעה עכשיו באמצע היום, צועק, משתולל, טוב, ניתק עליה את הטלפון. אחרי שתי דקות, זה ראובן רואה שהשימון הזה קלו עליו כל הקיצים, מטלפן לו, אומר לו, שימון, אני מצטער, משהו חשוב שכחתי להגיד לך. אומר לו, מה? אומר, אתה יודע, השק הזה שנתתי לך הוא מלא ביהלומים. כשאתה תגיע ליוסף, יוסף יבחר איזה שניים, שלושה יהלומים מתוך השק הזה, וכל השאר זה בשבילך על השכר תרחה שלך. וניתק. עכשיו תראו דבר מאוד מעניין. מה קרה לו לאותו שימון? איכשהו שמע את זה, קם מהסלע כמו אריה. כמו אריה. מרים את השק, מתחיל ככה לרקוד, פתאום אין משקל, פתאום, אשתו פתאום תלפנה, סלח לי שימון, יש לי שאלה חשובה, או, הני, מה קרה? לא, אין שום בעיות, נהיה הבעל הכי טוב בעולם. הוא כבר ככה, כליל, מבסוט, שר. אבל אני שואל שאלה, מה השתנה? החום אותו חום, המשקל אותו משקל, האישה אותה אישה. הכל אותו דבר, אז מה השתנה? איך הוא הפך ממצב של מיואש טוטלי למצב של מאושר טוטלי? פתאום הוא יבין שהאיסורים האלה הם לטובתו. עד עכשיו הוא אמר, מה אני עושה את כל זה? עבור מי? מה יצא לי מזה? שובר את עצמי, הורק את עצמי, מזיע. אז הוא סובל מכל צד. ברגע שהוא הבין שהאיסורים האלה עבורו, את אשר יואב השם ייסרו, כאשר ייסר איש את בנו ככה שם אלוקיך מייסריך, אני לא מבין מה זה כתוב או לא כתוב בתורה. מאלה היו מביאים לך הגיגים בשם איזה חסיד שאף אחד לא יודע איך קוראים לו, אז אתה חושד, אומר אולי המציאו את זה, אולי מישהו, אתה יודע, מכניס את זה בפנינים על הפרשה, אבל זה פסוק בתורה, אז גמרנו, אתה לא מאמין בזה, אז אתה לא מאמין בתורה, אז מה אתה קורא לעצמך דתי? זה פסוקים מפורשים. כאשר ייסר איש את בנו, ככה השם אלוקיך מייסריך. ולא רק זה, את אשר יואב השם ייסרו. זאת אומרת, מי שלא מיוסר, אולי השם לא אוהב אותו. אולי, לא בטוח. אבל על זה שמי שמיוסר, רואים שהשם אוהב אותו. אם השם לא מייסר אותו, סימן שהוא מכין לו את האיסורים לעולם הבא. אז מה אתה רוצה? אז רק ילך ויהיה יותר גרוע. יש עוד סיבה לייאוש. מהי? חוסר סבלנות. סבלנות זה דבר מאוד חשוב להצלחה בחיים. למה? צריכים, אדם צריך שיהיה לו סבלנות, אורך רוח ועקביות. לא להתייאש. עכשיו מה קורה? אדם שאין לו סבלנות, אז מיד הוא רוצה כל דבר צ'יק צ'ק. ברגע שהעניינים לא מתנהלים לפי הציפיות שלו, הוא נשבר. יוצא שהאדם כזה לעולם לא משלים אפילו משימה אחת בחייו. שום דבר, לא בעבודה, לא בחינוך ילדים, לא בנישואים, לא ביחסים, לא בכלום. אין לו, לא גומר אף פעם משימה מאלף עטף, למה? כי העולם מתנהל בסדר לפי רצון השם, או לפי חוקי הטבע שהשם קבע, והוא יש לו סדרים של עצמו, וזה לא מתאים. לכן כל דבר הוא מתחיל, לא גומר. מכירים את אלה שכל שבועיים עבודה אחרת? למה? הוא אומרים לו, תשמע, תעבוד וזה, יהיה לך לקוחות, תהיה מיליונר. אבל הוא היה צריך להבין שלוקח 10 שנים. אבל אין לו סבלנות. אחרי חודש הוא רואה, לא התקדמתי כמעט. ומתי רואים את זה הכי הרבה? בלימוד הגמרא. אדם מגיע לישיבה, עזב הכל, נכנס לישיבה. חודש הוא בישיבה, שתי שורות ברש"י הוא לא יודע עדיין. אז ישר הוא מתייאש, ברור, כי אין לו סבלנות. אבל למה האדם הזה לא חכם? מי יגיד לי למה הוא לא חכם? כי הוא היה צריך ללמוד מניסיונם של אחרים. הרי כל הבעלי תשובה שנהיו רבנים גדולים בדור, ויש המון כאלה, מאות אם לא אלפים, הרי גם הם אחרי חודש לא הבינו כלום. אין פה הבדלים. והנה הם שם ואני פה. אלא מה? אין לו סבלנות. אז אין לו סבלנות, אז ודאי שהוא יהיה מיואש כל החיים. כי הוא עובר מכישלון לכישלון. מי שרוצה לשקם את עצמו, לרפות את עצמו, גם מבחינה גשמית, גם מבחינה רוחנית, צריך לדעת שאסור לו להסתכל אחורה. מה הפירוש אסור לו להסתכל אחורה? אם הוא יסתכל כל הזמן אחורה, הוא ייפול ברוחו.
אם הוא ייפול ברוחו, זה מה שנקרא מרה שחורה. אין לו יותר את המוטיבציה ואת הכוח לתקן דברים. זה עצת היצר הרע, תדעו לכם. יש עצת היצר הרע שכל היום אומר לאדם, תראה מה עשית, תראה מה עשית, אתה אפס, אתה זה, אתה זה, אתה זה, אתה זה, גומר אותו לאט לאט, גומר אותו עד שאדם רוצה כבר לעשות משהו, לא יכול לקום מהמיטה. צריכים תמיד לזכור את דברי הארי לרבי חיים ויטל, שזה היה בדור שהוא בערך פי אלף במדרגה יותר מעלינו, בערך פי אלף, לפני 500 שנה, אמר לו, תדע לך שמעשה קטן בדור הזה נחשב כמו מעשה גדול מאוד בדור של חז"ל. חז"ל היה לפני 2000 שנה, והארי לפני 500 שנה, והארי היה ברמה של חז"ל. הוא היה משהו יוצא דופן, לא היה בן אדם רגיל, כן? אתה יודע, רואה האדם, רואה את כל הגלגולים שלו. לא יודע, לא ראיתי בגמרא שכתוב על אחד התנאים שהיה רואה מישהו יודע את כל הגלגולים שלו. אולי כן, כולם. היום חיי מתים, טוב, זה לא פחות גדול. אבל הארי הוא היה משהו מיוחד. הוא אומר לתלמידו רבי חיים ויטל, שבזכותו כל הקבלה בעולם היום, שהשם זיכה שהם כל מה שיודעים על קבלה בא מרבי חיים ויטל. אמר לו, תדע לך, מעשה קטן שלנו נחשב כמו מעשה ענק שלהם. ועלינו מה נגיד? קל וחומר, פי מיליון קל וחומר. אפילו תפילה אחת בכוונה מתוך עשר, זה כבר מעשה ענק גדול מאוד. תשע היו בלי כוונה, הראש שלו בעולמות אחרים. האחד מתוך עשר זה כבר מעשה גדול מאוד. תדעו לכם, דרכו של הקדוש ברוך הוא, בדרך כלל, נכון שיש יוצא מן הכלל, שהוא לא נופל על הבן אדם במכה אחת, שהוא מתחיל לחזור בתשובה, הוא מחלק לו את האיסורים להרבה שנים. אם הוא היה צריך לתת לו את כל האיסורים שמגיעים לו על כל המיליוני איסורי קרת שהוא עשה ב-20-30 שנה האחרונות, הוא היה מנחית עליו כזו מכה, הוא לא היה יכול בחיים לצייץ אחרי זה. גם הוא גמור. רק מכמות האיסורים שמגיע לו. אז מה השם עושה? חלק לו את זה ל-30 שנה. אבל זה הגאון, במקום להבין, השם עשה איתי חסד, חילק לי את זה ל-30 שנה, הוא מיואש, הוא אומר, כמה זמן אני אסבול? מה זה כמה זמן אתה תסבול? כמה זמן תסבול לפי כמה שהתחייבת? חגגת על הקרדיט קאר, יש לך חוב ענק, פרסו לך את זה ל-20 שנה. מה הוא אומר? כמה זמן אני אסבול? היית צריך להיות מת בבית סוהר. מה זאת אומרת כמה זה? חילקו לך את זה ל-20, במקום להגיד תודה, מתלונן. חז"ל אומרים, הווה קל כנשר. נשר הוא קל? נשר הוא אחד הציפורים הכי כבדים שיש. זרזירים, ציפורים קטנים, הם לא שוקלים 100 גרם אפילו. ראיתם איזה גודל נשר? מטר רוחב. יש לו גם גוף רציני. אז מה זה הווה קל כנשר? יש ציפורים הרבה יותר קלות. מה זה רץ כצבי? צבי? צבי הוא לא החיה הכי מהירה בריצה. אז מה הולך פה? נשר, הסיבה שחז"ל מביאים נשר, כי נשר אמנם הוא כבד מאוד, אבל ביחס לכובדו הוא אף הכי גבוה. ציפור קלה שאף הגבוה, איזה, מה יש להתפעל? מי שהוא כבד ואף גבוה, יש משהו להתפעל. מי שנולד חריף, גאון, מתמטיקה, הכל, ומבין גמרא מהר. יפה מאוד, מה יש להתפעל? מי שנולד סתום, והרג את עצמו ומבין לא פחות מהחכם, מזה יש להתפעל, לפום צער האגרה. מה עכשיו השייך הצבי? למה דווקא צבי? רץ כצבי. תגיד, הלפרד, הנמר הרזה הזה, הוא רץ, תמיד הוא תופס את הצבי, תמיד, הוא משיג אותו תמיד. אלא מה? הצבי, שהוא רץ, הוא כל כמה דקות עוצר. פתאום עוצר. מסתכל אחורה, בודק את המצב, ומתחיל עוד פעם לרוץ. הוא לא רץ כמו טמבל, רץ, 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 בלי הפסקה. הוא עוצר ובוחן את המצב בשטח. לכן חז"ל אומרים לך, אל תרוץ סתם טמבל, תהיה מהיר, אבל בלי טעם. כל כמה זמן תעצור לבדוק תמונת מצב, איפה אני נמצא? אני כבר שנה בישיבה. נו, בוא נעשה עכשיו, מה מצבי? מה צריך שיפור, במה עליתי, במה ירדתי, אולי אני לא משקיע במקום הנכון.
דעת תורה, בואו נשב עם הרב שלי איזה רבע שעה, נשים את הכל על השולחן, נראה מה צריך לשנות, אולי יש דברים שאני עושה לא טוב. הרבה פעמים המכות שהשם מנחית על האדם, זה כדי לקרוא לו שיבחן את מצבו, ואם האדם יעשה כמה שינויים קלים במצבו, הכל מתנקה. אלא האדם ראש בקיר. ראש בקיר. כל דבר בחיים תמיד צריך לבדוק מה הסיבה ומה המסובב. למשל, אדם שמתייאש משום שהוא לא יודע את התורה. אם הוא היה לומד מתמטיקה והוא לא היה יודע מתמטיקה, נגיד שהוא רצה להיות מורה למתמטיקה, ולא הולך לו. הוא גם כן היה מתייאש. מה אתם אומרים? הוא לא אומר, רוצה נגיד מזכורת, רוצה עבודה, הציעו לו עבודה, אמרו לו, הולך לקורס. ולא כל כך הולך לו, הוא היה מתייאש? הוא לא היה מתייאש, למה? יש שם כסף. רואים שכר מיידי. תורה, אני לומד, לומד, לומד. גם ככה אני חושב, מה, יצא לי מזה משהו? לכן קל יותר להתייאש. כי אין לו אמונה בתורה, אין לו אמונה במה שהשם הבטיח. איך אדם יוצר התלהבות בחיים שלו? הרי ההתלהבות זה התרופה נגד הייאוש. איך אדם יוצר התלהבות? נוסע לאומן וצועק עם 20,000 איש ככה, משתולל וכאן ורוקד? זה התלהבות רגעית. אחרי זה באה רקנות גדולה, זה לא מעלה את האדם. ילך לאיזה בבא שבא לברוקלין, שם מודעה, צדיק בא לעיר. יום יומיים זה יעבוד לו על הראש, אחרי זה יחזור למציאות המרה. איך אדם יוצר התלהבות בעבודת השם? הרי אדם מתרגל כל פעם אותו דבר, מתייאש מזה. איך אדם ייצור התלהבות? התשובה, שני דברים, מי יודע מה הם? שני דברים יכולים לגרום לאדם להתלהב כל יום מחדש. מה הם? שני דברים. ובלעדיהם, לעולם אדם לא יהיה לו התלהבות ושמחה בעבודת השם. לעולם. אין הוקוס פוקוס ואין קיצורים. מי הם? מה הם שני הדברים? כתוב ואני קרבת אלוקים לי טוב. טוב האמיתי זה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. איך מגיעים לקרבה הזאת? הרי יש מחיצות, עוד מחיצה, עוד מחיצה. צריך לשבור, לשבור, לשבור. איך? הרי הזוהר אומר שתכלית העולם זה המשל של בת המלך. שמעתם פעם על המשל הזה? זה הזוהר מתאר את העולם הזה כמלך ששם את הבת שלו בראש הבניין. ככה, בעליית גג. ויש כמה קומות, והמלך מצעיר, מי שרוצה את הבת שלי, צריך להיכנס בין כל הדלתות והחלונות, שהכל נעול וסורגים ומבוך מי שיגיע לעליית גג, יזכה בבת המלך. באו מאות מאות של בחורים, כולם יש להם חלום, לזכות בבת המלך. הולכים ככה, מסביב לבניין, מזיזים את הסורגים, נשים את הדלתות, הכל נעול, חלונות. אומרים, מה זה, המלך? איזה מין מלך זה? אין, לא פתח אפילו פתח. מנסים, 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 שום דבר. 10 הלכו, עוד 10 הלכו, כל שעה כמה עוזבים. לאט לאט מדלל. פתאום אחד מצא איזה סדק, ככה הזיז, או, נפתח לו איזה פתח, הצליח לעלות לקומה ראשונה. אז מהר כל אלה אחריו, גם עלו אחריו גם. עכשיו הם כבר בקומה ראשונה, אבל כבר איזה 60-70% הלכו כבר. ככה בקומה הראשונה, הרבה התייאשו, ירדו, ירדו, לא נשארו הרבה. לאט לאט הצליח לעלות קומה שנייה, גם כן איזה כמה בודדים, משם כבר אין, לא מצליחים שום דבר. ניסו ככה, נגעו בכל דבר, הכל נעול וסגור. כולם הלכו. נשאר אותו אחד. פתאום המלך הופיע. הוא אומר לו, אתה תהיה
חתן שלי. אומר לו, אבל אני לא הגעתי לעליית גג, אני רק קומה שנייה. הוא אומר לו, לעליית גג אף אחד לא יכול להגיע. אני רק רציתי לראות מי מכולם השתדל הכי הרבה. אתה השתדלת הכי הרבה, אתה תהיה הרזה. זה ככה הקדוש ברוך הוא אומר לאדם. לא עליך המלאכה לגמור, ואין לך חיוב להצליח. יש לך רק חיוב אחד, לתת את הנשמה, מסירות נפש, לתת את כל כולך בעבודת השם. זהו, מה יצא מזה? זה לא בידך בכלל. זה לא משנה. 60 שנה למדת, פרק אחד בשסת, לא יודע, אל תדאג. אתה לא פחות מהרב עובדיה. הוא למד 80 שנה, אתה למדת 80 שנה. אל תדאג. מה? אין לך ציווי להצליח. אם עשית את המקסימום, לוקחים את מה שהשגת. זה מזלנו הגדול, תדעו לכם. זה באמת אל רחום וחנון. זה, על זה. אם שואלים אותך, במה השם רחמן? הרי יש אנשים קשים מאוד בתורה. איזה רחמן? מה רחמן? קח את המלך הכי אכזר. הוא לא יקבע אנשים כמו שיש בתורה. אז מה אתה אומר רחמן? מה, משחקים בנדמה לי פה? איפה הרחמים? איפה הרחמים של השם? הרי השם קורא לעצמו רחמן, הוא לא משקר חלילה. אז איפה הרחמים? הרחמים א', שלוקח הרבה זמן עד שהפורענות מתחילה. סבלנות ענקית יש להשם. ואם אדם עושה תשובה, אז בעצם זה אף פעם לא מגיע למעשה. זה כבר רחמנות גדולה. אבל יש עוד עניין. מה העניין? אם עכשיו אדם לוקח את המכונית שלו למכונאי, הנה פה בקוני איילנד מכונאי, הוא אומר לו, יש לי קצר בחשמל, לא עובד. לא עובד. כל רגע אוטו נחבל, אי אפשר להניע אותו, קבלים. קצר. המכונאי אומר, תשאיר את האוטו, עוד שעתיים מטלפן לך. כעבור שעתיים, הקליינט מטלפן, אומר לו, אין עדיין תשובה. עוד שעתיים, עוד שעתיים, עוד שעתיים, נגמר היום. תבוא מחר. למחרת הוא מתקשר, מוכן האוטו? נשמע מוכר, לא? מוכן האוטו? קשר ב-11. טוב, מטלפן ב-11, נו מה? תן לי לבדוק. חוזר אליו. חכה רגע, זה שעובד הזה הלך ללנץ', עוד מעט הוא חוזר, נהיה 3. מה? טוב, אני לא יודע, אני מקווה שנצליח עד 6 לגמור עם זה, אם לא תבוא מחר. ככה שבוע ימים. הקליינט יוצא מדעתו, כבר הכין את האורך דין בהיקון. בסוף אחרי שבוע ערב שבת, הוא מטלפן צורח כבר בטלפון, למכונאי, נו מה עם האוטו? אומר לו, תבוא, תבוא, אנחנו צריכים לדבר. הוא נבעל, אמר, מי יודע מה גילו? הוא מגיע למוסך, אומרים לו, קח את המפתחות, 3,500 דולר, בבקשה. אומר לו, רגע, רגע, תן לי לבדוק שהאוטו מניע. בא לאוטו, מת. אמר לו, מה זה? אמר לו, חביבי, גזרה משמיים. לא מצליח להניע. הוא אומר, את הנשמה שמתי על האוטו. אתה לא מאמין לי? אני אראה לך את המצלמות הבטחה. מהבוקר עד הערב, מ9:30 עד 6, כל יום אני על האוטו שלך. כל יום. מיום ראשון עד יום שישי, עבדתי על האוטו שלך 50 שעות. 60 דולר לשעה, 3,500 דולר. אומר לו הקליינט, 3,500 קינים אני מכין לך. כאשר לעורך דין, מהר מהר, תביעה, אתה תשלם ביוקר על כל שעה שהאוטו היה פה. אתה קורא לעצמך מכונאי, שם עליו מודעות בעיתונים, מדווח עליו לקונסומר ריפורט, שם עליו בפייסבוק, לוקח אותו לבית משפט, גומר לו את החיים, עד שהוא לא יסגור את המוסך, הוא לא נרגע. תארו לכם שהקדוש ברוך הוא היה גם כן ככה. הרבה פעמים אנחנו מנסים לעשות זה מצווה, עוד פעם, מנסים, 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 לא מצליחים. לא הצלחת להיות חכם עובדיה, ניסית 20 שנה, לא הולך. ניסית כל מיני דברים, לא הולך. עכשיו, תאר לך שהשם היה אומר, אני מצטער, תראה, אתה יודע, פה משלמים לפי הצלחות. הצלחה אין לך. אין לך כלום. מה זה? מה היה קורה, חס וחלילה? מה המזל שלנו? השם לא אמר ככה, אלא השם אמר, אל תדאג. גם לא עשית כלום, לא הצלחת כלום, אני משלם לך לפי העמל, לפי ההשתדלות, לפי הרצון. לפי הרצון.
אפילו האדם הניח תפילים פסולות, מחוק. הוא לא ידע שזה יתרטב, נמחק הכל בפנים. נכון שאין לו מצוות תפילין, אבל על העמל, היום יומי, שכר מלא הוא מקבל. שכר מלא. אבל המצווה עצמה אין, מציאות לא נעשתה המצווה אף פעם. אבל על העמל מקבלים. אין מקום בעולם שמקבלים על העמל כלום. להפך, אם עמלת ולא הצלחת, עוד עונש אתה מקבל. רק בעולם שלנו עם השם מקבלים על העמל מחיר מלא, לא חצי, מלא. באה מנקה, כל היום מסתובבה בבית, ניסתה, היא לא הבינה מה לעשות, איך, לא יודע, לא ידע, הבית ויותר מדי משוכלל. באה בלבטית, מה עשית? לא יודעת, ניסיתי פה, זה לא ירד, לא נפתח, לא הצלחתי, הוציא את הסבון. כל היום, התשלם למחיר מלא, נגיד, הצטנקי, אל תחזרי לפה יותר. אבל אצלנו, הקדוש ברוך הוא משלם מחיר מלא, לכן אסור לעולם. מה שהתחלתי להגיד, מי שיש לו אמונה בהשם, אין לו מה לקנה באחרים. זה לא משנה. תדעו לכם, אני אומר לכם, תקחו מהניסיון שלי. אני, ברוך השם, כבר 19 שנה מדבר כל פעם מקום אחר, וכבר יצא לי לדבר בבתים של עשירי תבל. באמת, אנשים עשירים במיליארדים, לא במיליונים. ואני אומר לכם, אין אחד שהוא מאושר. אף אחד לא מאושר. היחידים שמצאתי בעולם ב-19 שנה האחרונות שהם מאושרים, זה הבני תורה. אלה שיושבים ולומדים ועמלים בתורה, ויש להם מחברות, כמו תלמידים בכיתה ג' ד', בני 30, בני 40, יושבים ועמלים בתורה, הם היחידים שיש להם עושר פנימי ושמחת חיים. ולכן השמחה הזאת עוזרת להם להתמודד עם כל הקשיים, גם להם יש קשיים. גם להוא יש ילד חולה, וגם היא לא נכנסת להיריון, וגם הוא יש לו קצת בעיות בשידוך. גם להם יש בעיות, ניסיונות יש לכולם. אבל איך מתמודדים עם האיסורים? התורה ממיסה את הכל לפירורים. שום דבר לא מזיז לו. כל מי שמרגיש מועקה בלב, סימן שהוא לא בן תורה, הוא לא עמוק בתורה. אם הוא היה עמוק בתורה, זה לא היה מזיז לו. אז אתם תגידו לי, טוב, אנחנו לא בני תורה, אנחנו לא חידשת לנו כלום, אנחנו לא טענו שאנחנו אברכים או בני תורה. אז איך? אז לעולם לא נגיע? כשאני אומר בני תורה, אני לא התכוונתי אלה שממיתים את עצמם בועלה של תורה רק. אלה ודאי, כן. אפילו אדם יושב במכונית שלו כל היום, יושב במשרד, והרדיו עם דברי תורה דלו כל היום, וכל היום הוא שומע דברי תורה, אדם כזה גם יכול להגיע לשמחה. אדם שנוסע במכונית, שם דיסק, כל דיסק פה 30 שעות של הרצאות. כל השבוע, עוד הרצאה, עוד הרצאה, עוד הרצאה. גם קרה משהו, לא מזיז לו. למה? התורה, בראתי יצר הרע, בראתי תורה. תורה זה תבלין. כנגד היצר הרע, הוא מורג אותו. הרי היצר הרע מביא את האדם לעצבות. רק היצר הרע, בגלל שהדברים שאנחנו עצובים עליהם, לא שווים התייחסות בכלל. אדם קיבל טיקט $100. מה הוא בכלל מתעצב? תשאלו אותי, רגע. יש גמרא מפורשת, ריש לקיש ורבי יוחנן ישבו ללמוד. רבי יוחנן בא יום אחד עצוב. אומר לו, ריש לקיש, מה קרה? אומר לו, שדדו אותי, גנבו לי את הארנק. אני לא יכול היום ללמוד. שמעתם את הגמרא הזאת פעם או לא? גדול הדור, היו לו 10 ילדים, 10 בנים. כל 10 נפטרו. הערך הבן אדם יש לו 10 בנים, אחד אחרי השני נופל מת, כל כמה חודשים, עוד אחד, עוד אחד. כמה אנשים בהיסטוריה קרה להם כזה דבר ויכלו בכלל להמשיך לעמוד על הרגליים ולדבר? בדרך כלל אחרי הבן השני, השלישי זה כבר אשפוז וכדורים ולחץ דם. אני, אח של אבא שלי, נהרג בקרבות על רמלה ב-1947, הוא היה עם בגין, מנחם בגין, נלחמו באותו קרב. והוא נהרג בקרבות ברמלה בן 17. הוא היה בן 17. וסבא שלי, עליו השלום, סבא יוסף שלי, מאותו יום נפל למשכב כל חייו. על הבן הזה שמת לו. מאחד הוא לא התאושש. רבי יוחנן 10 קבר. והיה הולך לניחומי אבלים, ומביא את השן או איזה עצם שלו, הולך שם לניחומי אבלים ואומר, אתם שקלתם אחד, אני 10, כדי לעודד אותם. כי אדם, יש טבע בדרך האדם, צרת רבים, חצי נחמה. רואה שזה שטות.
באמת נחמת טיפשים. אבל זה עובד. שבן אדם הפסיד עכשיו $1,000, ועכשיו הוא מאוד עצוב, והחבר שלו בא אומר, איזה יום שחור היה לי, הפסדתי $20,000 עכשיו. מיד הוא מרגיש טוב. לא אמור להיות ככה, אבל זה מציאות, מה לעשות? רבי יוחנן ידע את זה. הלך לאנשים, אומר להם, אתה בוכה על אחד, אני עשרה. בא איזה אחד לרבי מקלוזנבורג, ניצול שואה. הרגו לו בן ליד העיניים שלו. אז הוא לא מתאושש. בא רבי מקלוזנבורג, הגיע פה ליוניון ניו ג'רזי. מכירים את הסיפור שלו? הוא בא באונייה עם 400 בחורים, ניצולי שואה, אלה שניצלו מהמחנות. כלום לא היה להם, לא מזוודה, רק סתם חולצה, זהו. הם באו בלי כלום, הביאו אותם באונייה פה לאמריקה, פליטים. הוא היה לו עוד ציצית מיותרת, היה לו אחד עליו ועוד אחד. הוא אמר, אני רואה שלאף אחד מכם אין ציצית. אני רוצה לעשות הגרלה שאחד מכם יקבל ציצית. הנה, בואו נשים פה מספרים, ומי שהמספר שלו יעלה, יקבל מני את הציצית, ככה נזכה עוד יהודי במצוות ציצית. מה עשה איזה חכמולוג אחד? מיד היה לו חולצה ככה, כולה שחורה מלכלוך, קרא אותה מהצד, ככה, קרא מימין, קרא משמאל, אומר לו, עכשיו אני יש לי בגד שיש בו 4 כנפות, חייב ציצית. חולצות הרגילות לא צריכות ציצית. קרא אותה מהצד, אומר, הנה, עכשיו אני מחויב מהתורה, ואתה לא תעמוד על דם רעך. אין להם חיוב, הם לא יענשו, אני עכשיו יענש אם לא תיתן לי. מה הייתם עושים עכשיו במקום הרבה? עשה לו תרגיל יפה, לא? נו, מה הרבה את צריך לעשות מבחינה הלכתית עכשיו? לתת לו. לתת לו, נכון? לא. לפסול את הבגד. אמר לו, אם היית עושה את זה לפני שהצהרתי בפני כולם, שאני הולך לעשות הגרלה, הייתי חייב לתת לך את זה. עכשיו שכבר את מוצא שפתיך תשמור, אני כבר הודעתי, גמרנו. חייב לך, זה קדם לך. אני חייב לעשות את ההגרלה, אבל אם אתה כל כך לשם שמיים, אני בטוח שהמספר שלך יעלה בגורל. רבותה, המספר שלו עלה בגורל. תוך 400 עלה המספר שלו. הגיעו לניוניון ניו ג'רזי, הקימו שם קהילה של קלונזנבורג, חסידים. בא לו איזה אחד, אומר לו, רבי, הרגו את הבן שלי לידי. יושבים בוכים שעה. פתאום הוא הבין, אומר לו, רגע, רגע, למה אתה בוכה עליי? הרי אתה קברת 11 בנים. 11 ילדים של הרבי הנאצים הרגו. לא אחד, 11. אומר לו, אתה בוכה עלי אחד שלי בזמן שאתה קברת 11? אתה יותר מסכן ממני. עד כאן הרבי היה יושב איתו ובוכים שניהם, פתאום הוא נהיה רציני. אומר לו, חס ושלום, אני לא מסכן, אני מאושר. אומר לו, מה זה, זה צביעות? מה מאושר? אתה בוכה על האחד שלי, עכשיו אתה אומר לי שאתה מאושר? אז איך אתה בוכה עליי? אז עליי בכלל אין מה לפקוד. אומר לו, אני נכנס לראש שלך, ברמה שלך, ורואה את הסבל שלך, אז אני מרגיש את הכאב שלך, אז אני בוכה. אבל אצלי אין את הסבל הזה. למה? מה יש לפקוט על עולם שהוא כערף עין? דק ונגמר. אז היו לי עכשיו 11 ילדים. אז במילא, לפני שהבנו, החיים האלה נגמרים. לאן הם הלכו? לעזאזל? הלכו לגן עדן. אז מה יש לי לפקוט? אז אני אראה אותם עוד כמה שניות. מה זה העולם הזה? כערף עין. מה אתה ככה יושב בוכה 20 שנה, 30 שנה? מובן. ומאלה, אם הם היו חיים, בסוף הייתם נפגשים, לא? אז רבי יוחנן, הוא בא עכשיו, הוא לא יכול ללמוד. איך יכול להיות כזה דבר? 10 ילדים הוא קבר, לא נשבר. גנבו לו $200 מהארנק, גדול הדור נשבר. איך עכשיו יבוא הרב שטיינמן לישיבה, יושב ככה, אומרים לו, כבוד הרב, מה קרה? לא מרגיש טוב כבודו. הוא אומר, לא, אני מאוד מאוד מיואש. מה קרה? איזה פרחח אחד גנב לי פה את הארנק, היה שם 200 שח. מה יגיד האברך הזה? אתה בטוח שזה אתה, רב שטיינמן? אולי יש לך אח תאום, משהו? איך זה יכול להיות כזה דבר? נכון או לא? אז מה קרה פה עם רבי יוחנן? אלא, מה פתאום זה רבי יוחנן, היה אכפת לו מהכסף? הוא אמר, אין איסורים בלא חטא. אם השם שלח לי גנב לשדוד אותי,
סימן שאני נכשלתי או בגזל או בריבית, או שגרמתי אובדן לאיזה יהודי, אולי אמרתי איזה מילה ויהודי הפסיד ביזנס, משהו עשיתי. על זה לא הייתה לו מנוחת הנפש, לא כמונו 700 עבירות בשנייה ורוקדים ושרים ואני יודע מה. על זה לא היה לו מנוחת הנפש, אני עשיתי איזה משהו לא בסדר. אז ריש לקיש שהיה שודד לשעבר, הכיר עוד את החבר'ה, ירד לרחוב, תוך שעה חזר, הביא לו את הארנק. הביא לו את הארנק, אז רבי יוחנן נרגע, או, זה היה רק ניסיון, לא באמת חטאתי. אני רק יש לי קושיה אחת על הסיפור. נראה אם קלטתי מה שאני קלטתי. קושיה אחת על הסיפור. מה, הכל בסיפור הזה אמת לאמיתה. אבל יש בעיה אחת קטנה בסיפור. מה הבעיה? מי יתיר לריש לקיש לסגור את הגמרא ללכת חפש עכשיו את הארנק? בא אחד לחכם בן ציון, אומר לו, כבוד הרב, הציעו לי עבודה של יומיים. עכשיו אני הולך לעבוד יומיים, 3 חודשים, אני לא צריך לדאוג לפרנסה, אני יכול להתעמק בתורה 3 חודשים. מה הייתם אומרים? בא אליך עכשיו, שואל אותך דעת תורה, מה היית עונה לו? אמר לו, חכם בן ציון, אין היתר. אומר לו, מה זה אין היתר? ביטולה לשם קיומה. אומר לו, עכשיו יש לך היתר לקום מן הגמרא, עכשיו יש לך מה לאכול, נכון? יש לך מה לשתות בשעה, שנתיים הקרובות. עכשיו יש לך היתר לסגור את הגמרא, אין לך היתר, אז מה אתה דואג על מה יהיה? מה, השם חסר לו דרכים למצוא לך? אדרבה, הפוך, אם אתה לא תלך לעבוד, השם יביא לך את זה על מגש. ככה היה עם הסטייפלר ורב חיים קניאבסקי. רב חיים קניאבסקי סיפר שהוא היה צעיר, אבא שלו הוציא ספר והיה צריך להדפיס אותו. והיו צריכים 7,000 לירות כדי להדפיס את הספר הזה. ובא איזה אחד, אומר, הגיע אליי שמועה שכבוד הרב מחפש 7,000 לירות לספר, שם לו את הכסף על השולחן. אמר לו הסטייפלר, תודה רבה, כבר הסתדרנו. הוא לא אומר לו שקר, קיבלתי זה. אמר לו במפורש, כבר הסתדרנו. אל תשאל שאלות. תודה רבה, הסתדרנו. הלך. הוא אומר לו רב חיים לאבא שלו, מה הסתדרנו? לפני שעה אמרת לי שאתה מחפש 7,000 לירות. הוא אומר לו, נכון, אני לא רוצה את זה מהאדם הזה. יהיו הסיבות אשר יהיו, הוא לא רצה ממנו את הכסף. איזה אמונה בהשם. לא עברו שעה, לא עברה שעה, בא בן אדם אחר, שם לו את 7,000. אמר לו, הסטייפלר הבן שלו, אתה רואה איך העולם עובד? רק מה שצריך זה לפתוח בהשם. כל השאר נעשה מאליו. זה באמת הניסיון העיקרי של החיים, ניסיון האמונה. לכן מה אני אומר? יש כאלה לומדים מהספרים, אז יש להם קיצור דרך רציני. תוך שנה, שנתיים יכולים להגיע למדרגות האלה. אבל יש כאלה לא, הספרים לא משכנעים אותם. הם חושבים שהם יותר חכמים מחזל, מחובות הלבבות, מכל הגדולים האלה שכתבו אין סוף דפים על הדברים האלה. אז אלה ילמדו מתי? בקורח הנסיבות. אתן לכם דוגמה. אני מכיר בן אדם שהיה לו סכום כסף מסוים. שמעו טוב את הסיפור הזה. היה לו סכום כסף מסוים. והאדם הזה כל הזמן היה משקיע את הכספים האלה אצל אנשים בהיתר עסקה. נגיד, הם עושים כל מיני real estate, זה עסקים יש להם, הוא נותן להם את הכסף, עושים יותר עסקה, והם משלמים לו רווחים חודשיים. מה שהיה קורה עם האדם הזה, כל כמה חודשים מההשקעות שלו היה מגיע לו כסף, ומיד, איך שהיה מגיע לו כסף, מיד רץ להשקיע אותו, הוא לא נותן לכסף לשכב בבנק שנייה אפילו. כל הזמן הוא בלחץ, הכסף יושב בבנק, אני לא מקבל עליו 1% בשנה, פה אני עושה 20% בשנה, חבל על כל רגע. השקיע, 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 הגיע לשבע השקעות יפות ככה, שמניבות לו יופי של משכורת. יום אחד, השם החליט ללמד אותו לקח. בתוך 3 חודשים, איך אומרים, פזר את הכסף שלך, את הביצים בכמה סלסלות, אל תשים הכל אחד, שבר, ייפול הסלסלה, כולם ברגע נופלים. שים 2 פה, 1 פה, 2 פה, 4 פה, חלק. זה נשבר, נשארו לך 6, זה יישבר, יש לך 5. מה הסיכויים ששבע השקעות שונות עם ביטחונות והכל, הכל התמוטט פתאום ברגע, בום, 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 כל שבועיים, משהו אחר, כל שבוע, הוא מתקשר, הלך הכסף, בום,
נפלתי, בום, הוא נעלם, בום, אין, הוא לא עונה לטלפון. כל השבע השקעות נפלו. הבן אדם הזה נמחק לאפס. ברור שזה לא יכול לקרות בבחינה מקרית, כי אחד, שתיים, שלוש, איך אומרים, בתורה ספק ספקה מותר לכתחילה. מה זה ספק ספקה? יש לך עכשיו ספק אחד על משהו, אם מותר או אסור, ספק דאורייתא לחומרה, 50-50, אי אפשר. אי אפשר לקחת סיכון. אם עכשיו נהיה עוד ספק, נהיה עכשיו 75% נגד 25%. כי יש לך 50-50, אז על ה-50% שאסור, עכשיו גם יש ספק, גם על זה יש 50-50. זה גם מתחלק בשניים. אז נהיה 75% שמותר, 20, זה התורה רואה, אחרי רבים להטות. אחרי רבים. למה? הסיכוי שיקרה שני דברים הוא כבר קלוש. אחד, 50-50 זה יכול להיות, אבל הסיכוי ששניהם אסור, זה כבר הרבה פחות מבחינה סטטיסטית. ואם זה שבע ספקות, שבע ספקות זה כבר נהיה בקושי 5% צ'אנס. זה רוב גדול. והכל נמחק. ואז מה קרה לבן אדם הזה? התחילו לו הניסים. עכשיו כבר אין לו מה לאכול. צריך להכיל ילדים, צריך לשלם לישיבות. אין לו כלום. היה לו הכנסה מסיבית. הכל הלך, כי הוא לא השאיר שום דבר. אמר, מה אני אשקיע בנדלן? 10% ייתנו לי, ואולי ישלמו רנט, ואולי לא. אני כל הזמן מכניס את זה בסיסטם, אני אגדל, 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 יום אחד אני אהיה בנק גדול. ככה זה כדור שלג. אלא להשם היו תוכניות אחרות. אז מה קרה בסוף? עכשיו הוא נמחק לגמרי ואז התחילו לו הניסים. מכסף קטן, פתאום התחיל להרוויח, התחיל לעלות מחדש. מה קרה הפעם? עכשיו שהוא הצליח להרוויח, הוא כבר, איך אמרתי לכם, יש כאלה לומדים מהספרים, שהפרנסה באה בלי קשר למה השקעת ואיזה עסק פתחת וכמה שעות אתה עובד. ויש כאלה לומדים מכורח המציאות. זה אחרי שנכווה כבר כל כך הרבה פעמים, כבר אוקיי, נכנעתי. מה עושה עכשיו? עכשיו שכבר יש לו כספים, הוא בכלל לא משקיע אותם. הכל נשאר עומד. אומר, מה שמגיע לי יגיע בלי השקעות. תראו איזה קיצוניות. עכשיו אומרים לו, בוא, תראה איזה עסקה, ביטחונות, ישימו את הבניין על שמך, הכל. הוא אומר, לא רוצה לשמוע מעסקאות, לא בא לפגישה בכלל. מה שמגיע, וככה השם שולח לו בניסי ניסים כסף. בלי להשקיע את הכסף, סתם הכסף עובד בבנק. מה רואים מפה? הכל זה בראש, מה אתה מאמין בהשם? השם שולח לך, אתה לא מאמין, אתה תסבול. כוחי בעוצם ידי, לפני שנסיים, ואולי יש לכם קצת שאלות. אני שאלתי, איך ריש לקיש היה לו היתר לקום? אבל יש גמרא עוד יותר תמועה. מי יודע איזה? שבכלל אפשר להבין אותה. היה אחד בשם רבי פרדה. גדול הדור. אחד מגדולי הדור. היה לו תלמיד, מה שנקרא בימינו, אהבל מוחלט. כלום לא מבין. כל יום הוא מלמד אותו דף גמרא 400 פעם. זה מה שהסיפור. 400 פעם כל יום. ובסוף היום הוא סוף סוף מבין. ככה עוברים להם חודשים ושנים וכו'. יום אחד הוא בא אליו ואומר לו, רבי פרדה, תשמע, היום תשתדל להבין מהר. יש לי איזה פגישה בצהריים. אולי אפשר לגמור יותר מהר היום. הגיעו לצהריים, אומר לו, נו, רבי פרדה, הבנת אחרי 400 פעמים שעשו את זה מהר? אומר לו, לא הבנתי הפעם כלום. אומר לו, למה? תמיד בשעה הזאת אתה כבר חצי מבין. אומר לו, והרגע שאמרתי, היום תשתדל, בגלל שיש לי פגישה, מהלחץ לא הבנתי כלום. עכשיו, מה היית עושה במקום רבי פרדה? היית אומר לו, טוב, לא נורא, היום הלך כבר, תן לי ללכת לעשות את הביזנס, מחר נחזור על הדף, מה נעשה? ישב מחדש ולימד אותו 400 פעם, ואז הסיפור המפורסם, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תן לו ולכל הדור שלו עולם הבא וכו'. השאלה, מי יתיר לגדול הדור לשבת עם אחד תלמיד מתחיל כל היום ולבטל תורה? הרי יש ביטול תורה באיכות. יש ביטול תורה לא רק בכמות. נגיד, אדם לומד 8 שעות ביום, עכשיו הוא מתרשל, לומד 6 שעות. הוא עתיד ליתן את הדין על השעתיים שהוא מבטל כל יום. אין לו סיבה, סתם, רואה כדורגל, יודע מה? יושב במסעדה, מעשן סיגריה, שותה קפה. מה אתה עושה? יכול את השעתיים ללמוד תורה? זה ביטול תורה בכמות. מניין לנו שיש ביטול תורה באיכות? אולי סתם המציאו את זה, כמו שהמציאו גזל שינה. אין כזה דבר גזל שינה.
נכון שזה עבירות בין אדם לחברו, זה לא מוסרי, זה לא אתי, זה ברור, כן? אבל האם הוא יכול לתבוע אותך בבית דין על גזל? מה, על מה אתה תובע אותו? הייתי נוחר, ככה הייתי אמור לנחור 8 שעות, זה בגללו נחרתי רק 6 שעות. אז בשביל זה באת לבית דין. זה אי אפשר לתבוע. מה, הוא שאלה לו פיצויים? אין כזה דבר. נכון שזה לא דבר, מה ששנו עליך אל תעשה לחברך, יש פה בעיות אתיות. אבל השאלה פה עכשיו, מניין לנו שיש באמת כזה דבר, ביטול תורה באיכות? התשובה, הגמרא אומרת, מבטלים תלמוד תורה מפני קריאת מגילה. אז הגמרא שואלת, מה זה, קריאת מגילה זה גם כן תורה. מגילה זה אחד מ-24 ספרי התנ"ך, שאתה קורא במגילת אסתר, אתה לא לומד תורה. מכאן ראיה שהיה צריך רשות מפורשת לרדת מהלימוד הגבוה ללימוד יותר קל. לא כל כך פשוט, אדם עכשיו לומד גמרא, היום אני לא כל כך בצלול. לא יודע, הצבנו אותי בבית, היום אני אקרא קצת רש"י פרשת השבוע, נקל על עצמי. אקרא קצת הלכות בילקוט יוסף, הראש שלי לא עכשיו בשביל ללמוד תוספותים היום, זה לא בשבילי היום. אבל מי אמר שיש יותר? לא מורידים בקודש, תמיד מעלים בקודש. אז השאלה, איך רבי פרדה שהוא גדול הדור יושב מלמד, תביא איזה תלמיד מתחיל, בעל תשובה 3 חודשים, הוא ילמד אותו, מה? נכון או לא? אחד שהוא 2 בישיבה, הוא לא יכול ללמד את התלמיד. אם אני הייתי רבי פרדה, הייתי אומר לתלמיד הזה, תשמע, תלמד אותו. היה אומר לי, לא רוצה, הוא אבל, הוא בזבז לי את כל החיים. הייתי אומר, אני אשלם לך. במקום שאני אבזבז את היום שלי, גדול הדור, אני הייתי משלם לו, כך, תלמד איתו. לא יודע תשובה לשאלה. חכם בן ציון היה, ראה תלמיד אחד אצלו בכיתה שהיה לו כישרונות גדולים. הוא ידע שהישיבה היא לא מספיק רמה בשבילו. הוא הלך שכר מלמד מהמשכורת שלו שהייתה קטנה גם ככה, כמה מרוויח מלמד בפורת יוסף. הוא שילם את הכסף למלמד שילמד את התלמיד. אז אמרו לו, מה, זה לא בן שלך. אמר, תלמידים הם כבנים. תראו מה זה, שאדם יש לו אמונה בהשם, הוא לעולם לא יכול להפסיד. אתמול הייתי ביוסטון, טקסס. יש שם איזה אחד, הוא נכד של הרב וולבי, על אישור. הרב וולבי על אישור, זה ספר מוסר חשוב מאוד. האבא שלו היה, חוץ מזה שהיה תלמיד חכם גדול, הוא היה מגדולי הדור במידות. יש גדולי הדור בתורה, בדרך כלל כל גדולי הדור יש להם מידות מצוינות, אבל במקרה שלו זה כבר כמו חכם בן ציון, עליו ידוע, או רב משה פיינשטיין, עליהם היה ידוע שהם כבר במדרגה מעל לסתם גדול. מדרגה של המידות שלהם היה דבר מביא לו, רב יעקב קמינצקי. דברים שמספרים עליהם זה לא אנושי. זה אי אפשר להבין איך האנשים האלה הגיעו לכאלה מדרגות של בן אדם לחברו. והסבא שלו היה אחד מהם ככה, גם כן היה אדם ענק. והוא סיפר לי שהרב וולבי בכלל לא בא מבית חרדי. אומר לי, אבא של סבא שלי בכלל לא היה בכיוון. זה מה שרק מעלה את מדרגת הסבא שלו פי 1,000 או פי מיליון. תחשבו, מאיפה אתה באת ומאיפה... למה אני מספר לכם את כל זה? שאתמול, כשהייתי בטקסס, בצהריים, קיבלתי אימייל. אמרו לי, אתה מוכן לשים בדף של הפייסבוק שלך פרסומת? יש עכשיו הצבעה כזאת, איך קוראים לזה? שיש איזה ילד חולה במחלה, יש לו גידול בתוך המוח, ומדינת טקסס רוצים לתת לו איזו תרופה ניסיונית, שזה נגד החוק, כי עדיין לא בדקו את זה, ה-FDA, אבל אין מה להפסיד, הרופאים ויתרו כבר על הילד הזה, אז מה יש להפסיד? אז מבקשים שיתנו היתר מיוחד, שיקחו את התרופה הזאת, שיתנו אותה לילד, והמדינה מסרבת. אז עשו עצומה, פטישן זה נקרא, פטישן, מפרסמים את זה בכל מיני מקומות באינטרנט, בטח יצא לכם לראות על מה אני מדבר. אז אני, אף על פי שהדף שלי זה דברי תורה ומאמרים ווידאו, לא שייך בדיוק לאנשים חולים, מיד הסכמתי. אמרתי, איזה שאלה, ודאי, נשים את הפרסומת. תראו מה זה, איך מגלגלים זכות לידי זכאי. איך שאני הסכמתי, כי הרי הדף הוא לא לוח מודעות, כל מסכן שצריך עכשיו איזה משהו, יכניסו אותו, זה הורס את הדף. הדף צריך להיות דף של דברי תורה, אבל במקרה הזה, זה היה מקרה ממש שובר את הלב.
ישר הסכמתי, בלי איסוס. לא עברו 3 שעות, גמרתי את ההרצאה השנייה, היה לי הרצאה אחת באנגלית, אחר כך הרצאה בעברית, נהיה כבר 23:45. אומרים לי, הרב וולבי, הנכד שלו, זה הרב וולבי שנמצא בטקסס עכשיו, ביוסטון. הוא ואשתו אומרים לי, בא לך עכשיו ללכת לבקר ילד חולה? אמרתי, עכשיו, בשעה כזאת? אומרים, כן, ילד שיש לו את המחלה, כך וכך, המשפחה שבורה. זה כמה דקות נסיעה מפה. אמרתי, כן, מה מתברר? הילד הזה שהסכמתי לשים את הפרסומת עליו, לא ידעתי בכלל שהוא משם. לא ידעתי שהוא כמה דקות מאיפה שאני נמצא. תראו, אמריקה זה מדינה גדולה, תראו איזה השגחה. אמרתי, בטח, נלך. באנו לשם, ראיתי ילד קטן, בן 5-6, ככה. שמתי את התמונה בדף של הפייסבוק שלי, כל היום אנשים בוכים רק מהתמונה הזאת. ישר התקשר איזה בוחרי אחד ממיאמי, ישר אמר, אני תורם 1,000 דיסקים לרפואתו. הנה הדיסקים פה, הבאנו. כל מי שיכול להתפלל על הילד הזה. נורא והיום, ממש נורא והיום. לראות כזה דבר, והאבא שלו חזק. האמא מסכנה, אמא זה אמא, כן. אבל הנקודה שאני רוצה להבליט פה זה על ההשגחה של השם. איך פתאום השם אמר, הנה תראה, אחרי, הלכתי, כמה שעות עבר. צילמתי אותו, השתדלנו להתפלל עליו, וקווה בעזרת השם שיהיה איתו בשורות טובות. טוב, אנחנו בעזרת השם, הזמן עזל, אם יש לכם קצת שאלות על מה שדיברנו או בעניינים אחרים, יש שאלות? בבקשה, נענה על קצת כמה שאלות. יש שאלה אחת גדולה. כן. שיש לאדם ביטחון בהשם, אז בעצם כתבו אומרים שברגע של אדם שהוא מאמין, אז הוא בסוף יקבל הכל, כן? או, נגעת בנקודה רגישה מאוד. מה שאתה אמרת, זה האמונה של החסידים. החזון איש חולק על זה. חזון איש אומר, אין כזה דבר, זה המצאה. אין כזה דבר שאדם שבוטח בהשם בהכל, אז כל מה שהוא רוצה הוא יקבל. מה פתאום? אז למה הרב מתכוון שהרב אמר, ברגע שתאמין ותפתח בהשם? לא, לא, לא. הנקודה, חזון איש מסיים את דבריו, שהוא אומר שאדם שמאמין בהשם, הוא יודע שכל מה שהשם עושה ועשה ויעשה לו, הוא לטובתו. זה נקרא מאמין אמיתי. לא שעכשיו אני מאמין שאני אהיה מחר טייס, אז אני בטוח אהיה טייס. אני מאמין שאני אהיה מיליארדר, אז בטוח אני אהיה מיליארדר. מה פתאום? מי אמר שאתה, תיקון שלך להיות אני, מה? אז מי אומר, איזה אמונה יותר, החסידים מאמינים ככה? חסידים? אז מה, אדם יכול להיות? החסידים יש להם כל מיני דברים שהם פיתחו במהלך השנים. צריך, אתה רוצה, אתה צריך ללכת לחסידים ולשאול אותם מה המקור שלהם. אם יש להם מקור בתנך, אם יש להם מקור בשס, אז אני שותק, אני לא יודע, אולי יש להם מקור, צריכים לשאול אותם מה המקור שלהם. החזון איש חלק על השיטה הזאת, והחזון איש ידע את כל התורה, כולל כל החסידות. והחזון איש אמר שאין כזה דבר. אם אתם רוצים לקבל את שיטתם, תקבלו את שיטתם, אני לא אומר לכם מה לעשות. אני רק אומר לכם שצריך להאמין בהשם, שהשם יאכיל אותך, כן. והשם יזון ופרנס אותך, לא תהיה מת ברחובות, השם ייתן לך בגד ללבוש, השם יעזור לך, זה לא אומר שלא תהיה חולה, זה לא אומר שאתה תמיד יהיה לך עבודה, זה לא אומר שתהיה מיליונר, זה לא אומר כלום, רק אומר שהשם יספק לך את מה שאתה צריך להשלים את התיקון שלך. זהו, הרב מלכה עליו השלום, הייתי מאוד מאוד מיודד איתו, מאוד. שנייה, כבר, לפי זה, אז מה צריך מאמץ להתפלל? לא צריך להשקיע תפילות, כי מה שאדם רוצה, הוא מבקש, זה לא חייב ש... קודם כל צריך להתפלל יום ולילה, שיהיה לנו אמונה וביטחון בהשם, כי זה הדבר הכי קשה להשגה. ובדיוק גנפת לי את המילים מהפה, והתחלתי להגיד לכם שהרב מלכה, עליו השלום, אמר לי פעם דבר שהעיר לי נקודה, ברגע, העיר לי נקודה שהטרידה אותי במשך השנים, לא הייתה ברורה אצלי. הוא אמר לי, הרב מלכה אמר לי, הרב משה מלכה עליו השלום, נפטר לפני כמה חודשים. שנה? כן, לפני שנה. הרב מלכה אמר לי ככה, אומר לי, מה פתאום להתפלל לקדוש ברוך הוא לפרנסה?
או לאושר. מה פתאום? צריכים להתפלל בכל דבר שמבקשים מהשם, תשמעו טוב כמה זה נכון הדברים שלו. תן לי את הפרנסה הכי מתאימה לי כדי שאוכל להתקרב אליך. אתה מכיר אותי יותר ממה שאני מכיר את עצמי. אתה יודע אם אני כפוי טובה, אתה יודע אם אני זכוח, אתה יודע אם אני מכיר, אני מה זה, אני מעריך, אני לא מה, אתה מכיר אותי טוב טוב, אתה מכיר את כל המצבים שיפלו עלייך, אני אתנהג בהם. אתה יודע, אני אפילו בעצמי, לא, אדם לא מכיר את עצמו. אחד מהתכליות של החיים של האדם זה להכיר את עצמו, לעשות שלום עם עצמו. רוב האנשים חיים בקונפליקט עם עצמם. אז מה אומר המלכה? זה דברים מיוסדים על חזלים. מה הוא אומר? אתה מכיר אותי. אם עכשיו אני אתקרב אליך יותר על ידי שתיתן לי מאות מיליוני דולרים, אז על זה אני מתפלל. אבל אם הפוך, אני אבד, וישמן ישורון ואיבד, שמנת אבית, כסית, שכחת אלוה, ואיתו שלוה, אם אני פתאום יתחיל כדורגל, משחקים, פסח ויקיישן 100,000 דולר, מטוס פרטי, אז בטח שלא. העושר שמור לבעליו, לרעתו, לקבור אותו. אז לכן אדם צריך להגיד, אם אני בעוני אתקרב אליך, על זה אני מתפלל, קח לי את המיליונים. זה צדיק אמיתי, זה מאמין אמיתי. אני רוצה כסף בשביל שהקרש שלי תגדל ואני אוכל קוויארים? של מה? וויסקי בלו לייבל? הלכתי לאיזו חתונה של עשירים, אז יש את הברים האלה, אתם יודעים, עם כל מיני וויסקי וזה. אז אני בא לזה, אני אומר לו, תן לי איזה כוסית וויסקי, נשתה עם החבר שלי פה. אז הוא בא לתת לי מהבלק לייבל. אז החבר שלי, שהוא מענייני הטעם, אומר לו, give him the blue label, please. זה הבלו לייבל מוכבש שם. אז אני אמרתי לו, no, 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 give me the regular. שניהם הסתכלו עליי, כאילו אני משוגע. כאילו מה, מציעים לך יהלומים, אתה רוצה זהב, מה? אני אמרתי לו, אני במילא לא מרגיש את ההבדל ביניהם. לא חבל לשרוף עליי 20 דולר על כוסית? אם הייתי מכיר בזה, אז תן לי. כמו שיש כאלה, מציעים להם, למשל, אני אספר לכם סיפור ובזה נסיים, זה רק בשביל זה היה שווה לכם לבוא. אני הייתי בבוקה רטון, התארחתי אצל אחד עשיר כקורח, גר באיזה בית של 10 מיליון דולר, ויש לו 6 חברות קונסטרקשן, בונה כבישים, בונה קשרים, עובד עם המדינה. תארו לכם כמה האדם הזה עשיר ומשועמם, שהוא לבד עם אשתו, הילדים שלו לא גרים בבית, כולם כבר, הוא מבוגר, הם בערך בין 60, אז הוא, הילדים שלו כבר נשואים, יצאו מהבית, הוא גר לבד עם איזו אחת צעירה שהוא התחתן איתה, ומה שמצחיק, יש לו 3 מכוניות, שכל יום יש לו מצב רוח אחר, פעם רוצה את הפרארי, פעם... אז הלך בנה לעצמו קדילק, handmade, מחברת קדילק, בהזמנה, 700,000 דולר, מכונית של 50,000 דולר, רגיל, שיעשו לו את זה ידנית, כמו שהוא רוצה, גלגלי, 700,000 דולר, מזבז על האוטו המטופש הזה. קיצור, אני עכשיו אצלו, הוא בעל תשובה, תפלא, חזר בתשובה, מממן בית כנסת, טוב, עכשיו אתם יודעים את החום של פלורידה. אנחנו הולכים בלחות שם, אומר לי, וואו, הוא סובל מהלחות. הוא אומר לי, תראה מה אני, כמה כבוד אני עושה לך, אני בשבילך הולך ברגל. אני בדרך כלל נוסע באופניים. I cannot take this heat. נוסע באופניים. טוב, אנחנו הולכים, האמת באמת חם שם, זה לא סתם חום, זה לחות איומה. טוב, בדרך אנחנו הולכים, תשמעו איזה דו-שיח ביני לבינו. אנחנו מדברים על התשובה, על השיעורים, על הדיסקים, כל מיני דברים. אז בסוף, הוא אומר שהוא כל שבועיים נוסע לויקיישן. עכשיו הוא היה ביפן, הוא מספר לי, הייתי ביפן, הייתי פה, הייתי שם. אז אני אומר לו, זה היה לפני שנתיים המעשה הזה. אני אומר לו, אני 17 שנה לא הלכתי לויקיישן. לא הלכתי לחופשה 17 שנה. עצר, זה היה שוק חייו. מה? 17 שנה לא הלכת לויקיישן? אני אומר לו, לא. ואשתך מסכימה? אמרתי לו, תשמע, בשבילנו ויקיישן זה עונש. מה זה? שדה תעופה, נוריד את הנעליים, זה מזוודות, להגיע למלון, מעלית, להיכנס, להתארגן, מה אני אראה בויקיישן? מה אני אראה?
מה יש להם? אומר לי, no, I cannot take it. לא יכול, לראות שזה חשוב לו, הוא לא יכול היה לסבול את זה. אומר לי, listen, שמעו טוב איזה מעשה. אני אומר לכם, זה מוסר לכל החיים המעשה הזה. אומר לי, אני יש לי יכטה גדולה, הוגנת פה בנמל. אני שולח לך ולאשתך כרטיסים, אתה תביא אותה לפה, יש לי קפטן, יש לי שף, don't worry, הכל גלת כושר. הקפטן והשף שלי יקחו אתכם חודש חופשה בים. ברמודה, פורטוריקו, איפה שאתה רוצה, חודש על חשבוני. רק הדלק זה 200 אלף דולר, חודש לכזו אונייה. שומעים? אמרתי לו, יש לי רעיון הרבה יותר טוב. תראו, תראו מה זה, עולם. אומר לי, מה? אמרתי לו, אתה תממן 10,000 דיסקים, לא לרולה כל אחד לעשות. 10,000 דולר, אני אחלק אותם ל-10,000 חילונים. איזה 1,000-2,000 יחזרו בתשובה, וואו, אתה יודע איך שמחת אותי, פי מיליון יותר מהחופשה הזאת. הוא מוכן לתת 300 אלף דולר לחופשה, אני אומר לו, תן 10,000 לדיסקים. אומר לי, ישור? אמרתי לו, כן. אחרי כל הדיבורים, כמה הוא נתן לדיסקים? 180 לחודש. וזה זה נגמר. אני לא מצטער על החופשה, כי באמת זה עונש בשבילי. מה אני אשאי בלב ים, יושב באיזו עונייה עם כל מיני מסכים, מה זה? זה מי שחי על החיי רקנות, זה בשבילו דבר שמרוב הרקנות זה מרגש אותו. אנחנו כבר יצאנו מהעולם הזה. אבל מה הנקודה? אז השאלה, למה הוא לא הסכים 10,000 דולר, אבל הוא הסכים 300,000? כסף זה לא היה בעיה פה. כי צריך זכות משמיים שיהיה לך עכשיו בכיס 2,000 בעלי תשובה. כל מצווה שהם עושים זורם לך מצוות לחשבון מהיום, מהבוקר עד הלילה, באלף שנה הבאות אתה תרוויח 100 מיליארד, מאות מיליארדים של מצוות רק מה-10,000 דיסקים האלה. זה השם לא רצה לתת לו. תבזבז 300,000 דולר על החופשה המטופשת, כן. אבל להציל נשמות זה לא כל אחד. כן. כן. לא, בהתחלה הוא עשה כל הזמן השתדלות. אחר כך שום דבר. אני אגיד לך משהו, תראה, יש קו עדין מאוד בין השתדלות, בין אמונה לבין עצלות, שומע? או לבין אמונה וייאוש. תן לי להסביר. אישה אחת אומרת לנער, לבן שלה, קום מוישי, לך לעבוד. אומר לה, בשביל מה לעבוד? מה שמגיע לי, השם ייתן לי. אין מה לעבוד, אני בוטח בהשם. האם מוישי הזה בוטח בהשם? התשובה היא לא, הוא סתם עצלן. זה תירוץ יפה מאוד. מה הראיה שהוא עצלן? אם תחבר אותו למכונת אמת, ותגיד לו, עומדים לזרוק אותך מהבית עכשיו, ולא יהיה לך עוד יומיים איפה לגור. מה המכונה תראה? שירד לו הלב, הוא מת מפחד. אם הוא היה מאמין בהשם, לא היה מזיז לו בכלל. מה? תזרוק אותי, תקח לי. יש בוס לעולם, מה יש לדאוג? המאמין האמיתי, אין אצלו כזה דבר דאגה. אין אצלו פחד מהעתיד. אין לו לחץ, אין לו את הדברים האלה. זה רק לקטני אמונה יש את זה. מישהו מאמין אמיתי, הוא רגוע. נכנס כסף, הלך כסף, קליינט ביטל, שום דבר לא מזיז לו. עכשיו קליינט גדול ביטל לו עסקה של 100,000 דולר, השם אוכל את הסטייק שלו ברוגע, שום בעיה. יש כאלה שמשתמשים באמונה ובביטחון כתירוץ לא לעשות כלום, סתם עצלנים. ואותו דבר יש בין הייאוש לבין הביטחון. לפעמים האדם כבר מיואש. אשר עבדתי כבר עבדתי, לא אכפת לי כבר, שיערגו אותי, יזרקו אותי, לא אכפת לי כבר, כל כך הרבה נכוויתי, לא אכפת לי. אז גם הוא נראה מאמין גדול. כבר לא, כבר הקליינטים משאירים הודעות, הוא לא חוזר אליהם. אז מי שיראה את זה מבחוץ, עלול לטעות. וואה, זה חזוני זה. תראה איזה ביטחון. קליינט מתחנן אליו, תבוא לפגישה, רוצים להזמין סחורה. הוא אפילו לא קם, לא הולך. אבל זה סתם, זה אחד שוויתר על החיים. זה המדרגה הכי נמוכה זה. כן. וגם, הרב, סליחה שאני... אבל הרב משקיע את זה כאילו זה דבר קל להשיג, כאילו זה דבר ש... קטן אמונה... אין שום דבר קל בחיים. אין קל. מה? כל דבר בחיים צריך עמל. אין כזה דבר קל.
מה שקל אין עליו שכר, דרך אגב. מה שבא לאדם בקלות, אין לו זה שכר. רק מה שאדם עמל עליו, יש עליו שכר. הצעת ללמוד הרבה חובות הלבבות, אמונה וביטחון של החזוני, שהיום יש גן האמונה, ספרים קצת יותר קלים. כל הזמן מתמקד בנושאים האלה של אמונה. זה דברים שמחזקים, תדע לך, זה כמו מכון כושר. אתה יכול להתאמן, להתאמן, אז השרירים מתחזקים, אבל אם אתה מפסיק, השרירים מתחילים להידלל. אתה לא מגיע לזה רמה והיא נשארת אצלך. אמונה בהשם, אתה יכול 20 שנה לעבוד ולהגיע למדרגה ענקית של אמונה, חודש הפסקת, אתה יורד למדרגת חילוני. אתה הבנת? אותו דבר בלימוד התורה, אם תעזבני יום, יומיים מעזבקה. אתה לומד, מתעלש, איך אומרים האשכנזים? שטייגד. אחרי זה בן הזמני, יומיים ברחובות ברוקלין, ירדת למדרגת יאסר ערפאת. מה? שטייגן 6 חודשים. יומיים מסתובב בקינגס הייווי, גמרנו, לא שטייגן, לא כלום. לא רק זה, גם למניין אין לו חשק לקום. בבוקר. בוא, מה אתה? אתה ראש הישיבה היית אמור להיות עוד חודשיים. מה? כי ככה זה הקדוש ברוך הוא עשה את העולם. אין כזה דבר, הגעת למדרגה, שלום עלייך נפשי. האדם לא יכול לפתוח בעצמו עד יום מותו. אז אתה אומר, קשה, בטח קשה, זה התכלית. כל החיים לעמול בדבר הזה. עוד שאלות. טוב, יצאתי בזול, 3 שאלות. תודה רבה לרב דרשן, תודה רבה לכם. בעזרת השם נתראה בעתיד, כל טוב.